אבנר, אני מצליח לקרוא מהטלפון, לא במחשב. אוקיי, יופי, טוב. אנחנו מתחילים ברשותכם. ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית המצטיינים של הקריה האקדמית אונו. ברוכים הבאים לכנס 40 שנה להפצצת הכור העיראקי. השביעי ליוני 1981, ערב חג השבועות, חצו 8 מטוסי קרב ישראלים באזור עקבה, לכיוון מזרח. המבנה כלל 4 מטוסי תקיפה F-16 מטייסת הסילון הראשונה, טייסת 117, ו-4 מטוסי F-16 מטייסת אווירי הצפון, טייסת 110. המבנה התלוו 6 מטוסי F-15 לחיפוי אווירי. את מבנה המטוסים הוביל מפקד טייסת 117, איש קיבוץ גבע, סגן אלוף זאב רז, שאחריו טסים עמוס ידלין, לימים ראש אמ"ן, דוב יפה, חגי כץ, אמיר נחומי, יפתח ספקטור, ישראל שפיר, וסוגר את הכוח הצעיר שבחבורה אילן רמון. מאחור, מפקד על המבצע, מפקד חיל האוויר, האלוף דוד עברי. המבצע למעשה מתחיל הרבה קודם, כבר ב-1979. הדרג המבצעי אשר עקב בדאגה אחר דיווחי המודיעין המתארים את התקדמות הבנייה של הכור הצרפתי או סיראק בבגדד, הגיע לדרך ללא מוצא, ללא יכולת מדינית או חשאית להסיר את האיום הגרעיני שעלה ממדינה ושהצהירו בפומבי ושנתבטאו להשמיד את ישראל. ראש הממשלה מנחם בגין הנחה את צה"ל לבחון חלופות לתקיפה והשמדת הכור, והרמטכ"ל רב-אלוף רפאל איתן בחר בהצעה של מפקד חיל האוויר, האלוף דוד עברי, בתקיפה מהירה. על התכנון הופקד מפקד ראש מחלקת המבצעים בחיל האוויר, אביאם סלע, וענף חקר הביצועים שעמד בראשו יצחק בן ישראל. לתקיפה זו, שזכתה לשם הקוד מבצע אופרה, הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה שבה מותקף כור גרעיני, ולמעשה היא מהווה את נקודת הזינוק במאבק של ישראל והמעצמות למנוע התפשטות של נשק גרעיני במזרח התיכון. מאמצים אלה הובילו לתקיפה של כור גרעיני סורי ב-2007 ולמערכה דיפלומטית, חשאית וסייברית כנגד פרויקט הגרעין האיראני. אנו מבקשים להביט לאחור ולהרהר במשמעות של המבצע ולנצל את ההזדמנות גם לדיון בשאלה האם תיתכן תקיפה דומה בעתיד. על מנת לברר סוגיה זו, נמצאים איתנו כמה דוברים שמילאו תפקידים מרכזיים בתכנון, פיקוד וביצוע של התקיפה, יחד עם כמה מומחים שיעסקו בהשלכות של המבצע. אני רוצה להציג את הדוברים שלנו היום, פרופסור אריה נאור, מי ששימש כמזכיר של ממשלת בגין הראשונה, והיה מעורב בדיונים המדיניים סביב ההחלטה לקחת את התקיפה. האלוף במילואים דוד עברי, מי שפיקד על חיל האוויר והיה הציר המרכזי גם בשאלת המודיעין, בקבלת ההחלטות ובוודאי בביצוע. האלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל, שמילא עמד בראש ענף חקר הביצועים בחיל האוויר בשעתו והשתתף בתכנון המבצע. אלוף משנה זאב רס, מי שהוביל ופיקד על המבנה שהרס, החריב את הכור בבגדד. דוקטור דן סגיר, מומחה ליחסים בינלאומיים, שכתב, שעיין בפרוטוקולים של ישיבות שבהם הגיב סדאם חוסיין על התקיפה, והוא גם כתב עבודה דוקטורט על כך, ודוקטור תמר רוסטובסקי ברנדס מהקריה האקדמית אונו, שמתמחה במשפט בינלאומי בממשק עם הדין הישראלי. הסדר, האופן שבו נעבוד, זה כל אחד מהדוברים מקבל כ-15-20 דקות, אני יודע שזה לא הרבה, אבל יש לנו הרבה מאוד דוברים, ואנחנו רוצים לשמוע את כל הפרספקטיבות. ובסוף המהלך הזה אנחנו נפתח את הבמה לשאלות מהקהל. אנחנו נתחיל עם הדובר הראשון שלנו, פרופסור אריה נאור, נולד וגדל בתל אביב, שימש כמזכיר בממשלת בגין הראשונה, מתמחה במחשבה מדינית ציונית, ערך את כתבי ז'בוטינסקי, לימד באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת בן גוריון על ציבורי. יציג בפנינו את תהליך גיבושה של דוקטרינת בגין. בבקשה, בבקשה, אריה. אריה? שנייה רגע, אני אשתיק פה. כן. בבקשה. רק רגע, אריה, לא שומעים אותך, תפתח בבקשה.
תפתח את המיקרופון שלך. אני משתדל. עכשיו זה פתוח? אבנר, שומעים? טוב, הנושא שאני התבקשתי לדבר עליו הוא גיבושה של דוקטרינת בגין. דוקטרינת בגין הייתה דוקטרינה סיכולית, או דחייתית אם תרצו, שתוכנה הוא שמדינת ישראל בשל ממדיה וריכוז האוכלוסייה שבה, לעולם לא תוכל להרשות לעצמה, שמדינת אויב הזוממת להשמידה תוכל לפתח, לייצר או להשתמש באמצעים להשמדה המונית, אמצעים אטומיים להשמדה המונית. זה באופן כללי. אבל כשחודרים קצת יותר לעומק החשיבה שהייתה לראש הממשלה בגין בנושא הזה, טענתי שזה אצלו אחד מלקחי השואה. ואני אנסה להוכיח את הרעיון הזה בדקות המעטות שעומדו לרשותי. בתחילה, כשהיו הדיונים הראשונים שנקראו אז גבע, גרעין במדינות ערב, ומקדו יותר ויותר בתוכניות העיראקיות, מספר שותפי הסוד היה קטן, בלשכת ראש הממשלה היו רק שניים שהיו מעורבים בדיונים האלה, המזכיר הצבאי, תת-אלוף אפרים פורן, זכרונו לברכה, מטבע הדברים, ואני, שהייתי אז מזכיר הממשלה, ומתוקף כך השתתפתי בדיונים של ועדת השרים לענייני ביטחון שעסקה בנושא הזה. יום אחד, פרויקה ואני עמדנו בפתח משרדו של בגין בלשכת ראש הממשלה, והנה הוא בא, הסתכל ימינה ושמאלה, כמו שכתוב בספר שמות, ביר כי אין איש, רק אנחנו שנינו שם, ואז הוא מספר את הסיפור הבא. אתמול אחרי הצהריים בדרך הביתה, עברנו על יד גן, שכונת רחביה, אני יודע היטב איפה הגן הזה, הילדים שלי היו משחקים שם. ובגין אומר, ראיתי ילדים משחקים, ואמרתי לעצמי, אנחנו לא ניתן למנובל הזה, לעשות לשלי מלאך ולסור הלך שלנו את מה שעשו להם שם. נדמה לי שלא צריך הסברים. איפה זה שם? ולמה הוא משתמש דווקא בביטוי היידישי הזה, שלי מלאך וסור הלך. שלי מה זה שלמה וסור הלך זה שרות, כן, שרות. מה שככה היה ברור לפרויקה ולי באותו רגע, שהלבטים נגמרו. הוא הולך לכיוון הזה. ואכן, כאשר הביא בגין את הנושא, אחרי כמה דיונים בוועדת שרים לביטחון, לאישור הממשלה כולה בחודש אוקטובר 1980, הוא פתח את דבריו באומרו, שעון גדול תלוי מעל ראשינו והוא מתקתק. כל מי שמצוי קצת אצל ספרות השואה, מכיר את הספר הזה, של קצטניק, השעון. שעון שתקתק בספר פעמיים, פעם אחת, באחד בספטמבר 39, כשהכל רק מתחיל, הפעם השנייה, אחרי שהכל נגמר, ואותו אדם שהיה באושוויץ חוזר אל ההערה שלו, לא ניכנס לפרטים כי זה לא לענייננו. אבל אם הוא מביא את הדוגמה הזאת, זאת האסוציאציה שיש לו, השעון אשר תלוי מעל ראשנו והוא מתקתק. ולא זו בלבד, לאחר מעשה, בגין שולח איגרות לשני נשיאים, לנשיא רייגן, נשיא ארצות הברית, ולנשיא סאדאת, נשיא מצרים, ועל סאדאת נגיד עוד, תכף לא עוד איזה מילה. באיגרת לנשיא רייגן, הוא מתחיל ומסיים בלקחי השואה, ומזכיר שמיליון וחצי ילדים מושמדו בשואה,
ושמורלו חלק גדול מהם בגז ציקלון ב. והוא מסיים בכך שאתה, אדוני הנשיא, וכל העם האמריקאי הנפלא, תבינו את המניעים של עם, אשר בתוך דור אחד איבד שליש מבניו, ונאלץ להתייצב שוב מול האפשרות של פורענות, שכן שלוש פצצות מהסוג שהוטל על הירושימה, עלולות היו להשמיד את ירושלים וסביבותיה, את תל אביב וסביבותיה ואת חיפה על פרווריה, היינו עלולים לספוג 600 אלף אבדות בנפש, אשר במונחים האמריקאים הם 44 מיליון נפשות. ברעיון דומה הוא כותב גם לנשיא סדאט, אלא שבאיגרת לסדאט הוא כותב עוד דבר. עשינו את חובתנו כדי להגן על עמנו ולמנוע פורענות שתתרגש על ארצנו. וכך נעשה גם בעתיד, אם יתעורר הצורך בכך, כה יעזרני אלוהים. היינו נשבע לחזור על זה בעתיד אם יהיה צורך. הדברים האלה משקפים לא רק התפעמות או התרגשות רגעית אצל בגין. זאת הייתה גישתו השיטתית. זמן מה לפני כן יצא לאור ספרו של חברי דוקטור אליהו בן אליסר עליו השלום, שהיה מנכ״ל משרד ראש הממשלה בתקופה הרלוונטית. בגין כתב הקדמה לספר הזה. הספר מבוסס על הדוקטורט של בן אליסר, שעסק באדישותו של העולם להשמדת היהודים. והתרומה של כל המדינות האחרות, הסימפתיות והליברליות כביכול. בהקדמה הזאת כותב בגין שיש כמה לקחים שצריך ללמוד ממה שקרה בשנות השואה. אחד מהם הוא שאם אויב מאיים עלינו בהשמדה, אנחנו צריכים להאמין לו. הוא האמין לסדאם חוסיין, שזאת באמת כוונתו. וכך הוא הלך וגיבש את התפיסה, שהיא בעצם תפיסה כוללנית, ונעשה בשימוש לא רק על ידיו בהתקפה על הכור העיראקי, כמו שאמר אבנר קודם, זה היה המקרה הראשון בהיסטוריה שהותקף כור גרעיני, אלא גם, כמובן לפי מקורות זרים, ממשלת אולמרט עשתה אותו הדבר בסוריה, ותמיד שואלים מה ההשלכות של הדוקטרינה הזאת לגבי איראן. כל השוואה תמיד בין נקודות שונות בהיסטוריה, נקודות זמן שונות ומשטחי פעילות שונים, היא השוואה שלוקה בכל מיני היבטים, כי אין הנדון דומה לראיות. לדוגמה, בעיראק וגם בסוריה, היה כור גרעיני אחד, שאם תקפת אותו, אז דחית את הנושא הגרעיני באותה מדינה ל-X שנים. באיראן המצב קצת שונה. הם למדו את הלקח של עיראק, והם ירדו מתחת לפני האדמה, ובנו מערכי צנטריפוגות מתחת לפני האדמה, והכל איננו מרוכז במקום אחד, וזה מפוזר בכמה מקומות. כלומר, הסיפור הרבה יותר מורכב ומסובך. שלא לדבר על כך שאיראן היא הרבה יותר חזקה מעיראק, והתגובה שצריך לחשוב עליה כשדנים בעניינים כאלה, עלולה להיות חמורה הרבה יותר. אבל אין זאת אומרת שצריך לשבת בחיבוק ידיים, צריך לנסות לדחות ככל האפשר, בפרק זמן ארוך ככל האפשר, את כל הפעילות של מדינת אויב מהסוג הזה. לגרום לכך שלא יהיה לאיראן נשק גרעיני בעתיד הנראה לעין. בימות המשיח, יבוא המשיח ויפתור את הבעיה. כדי להשלים את התמונה, אני רוצה להביא לתשומת לבכם, אני מניח שאתם מכירים את העניין, אז להזכיר לכם את המחלוקת שהייתה לבגין בנושא הזה. היו מחלוקות משני סוגים. הייתה מחלוקת עם אישים כמו
סגן ראש הממשלה, רב אלוף ופרופסור יגאל ידין, ששיקוליו היו שיקולים שקשורים בערכות מודיעיניות מסוימות לגבי התוצאות האפשריות של פעולה כזאת. זאת התנגדות שאיננה יורדת לשורש התפיסה ולשורש הדוקטרינה של בגין, אלא היא עוסקת יותר ביישום. לעומת זאת, ההתנגדות של מי שהיה אז ראש האופוזיציה, ולימים נשיאנו שמעון פרס, הייתה התנגדות שירדה לשורש התפיסה. תפיסת פרס הייתה שאין כל אפשרות למנוע בטווח זמן יותר ארוך את גרעון המזרח התיכון. מדינות ערב ישיגו נשק גרעיני. במוקדם או במאוחר, רצוי שזה יהיה במאוחר, אבל אין אפשרות למנוע את זה. ומכיוון שאין אפשרות למנוע את זה, הוא הסיק שלא צריך לתקוף באמצעים צבאיים את הקור של עיראק, אלא לחפש כל מיני פתרונות במישור המדיני. זאת הייתה תפיסה אלטרנטיבית לתפיסה של בגין. התפיסה של ידין לא הייתה אלטרנטיבית. ואין זה מקרה שבשלב מסוים, כאשר ראש המוסד אמר לידין, שלפי הידיעות שהגיעו אלינו, אנחנו הגענו אל נקודת הזמן האחרונה, שבה אפשר לתקוף את הקור הזה בלי לסכן את אזור בגדד במשורת רדיואקטיבית, אז הוא ביטל את הווטו שהוא שם על הפעולה הזאת, ואמר שטוב, אם כך, הוא נגד כמובן, אבל זה בלי וטו והוא לא יפרוש מהממשלה. התפיסות האלה הן שונות לגמרי. ואכן, התפיסה של פרס היא אלטרנטיבה לתפיסה של בגין. התפיסה של פרס איננה נשענת בכלל על לקחי השואה, אלא היא צופה פני עתיד, היא אומרת, מה שלא נעשה, בסוף יהיה להם. אז אם בסוף יהיה להם, אולי הפתרון שאנחנו צריכים להגיע אליו, הוא פתרון מסוג אחר, לגמרי לא צבאי, אלא רק באמצעים מדיניים, להגיע בסופו של דבר להשלמה, ולעיצוב של מזרח תיכון אחר, מזרח תיכון חדש. אבל, יש לי עוד כמה דקות, אבנר? אוקיי. יש לך 5 דקות. 5 דקות, אז אני רוצה לדבר על העיתוי. מדוע החליט בגין לתקוף את הקור באותו תאריך. אז כבר אמרתי שהייתה הערכה שאם אנחנו נשתהה, אז עלולה להיות בשורת או נפולת, או אני לא יודע איך לקרוא לזה, רדיואקטיבית באזור בגדד, וכלשונו של בגין, ילדי בגדד אינם אויבינו. כל הזמן אני חוזר לעניין הילדים, זה היה אצלו עמוק מאוד. אז זה היבט אחד, אבל היה לזה עוד היבט. הרי הפעולה עמדה להתבצע כמה חודשים קודם, וכשהיא כמעט כבר יצאה לדרך, היא הופיעה באותו בוקר שליח מלשכת שר הביטחון במשרד ראש הממשלה בירושלים, והביא איתו מעטפה חתומה בשעברה, אישי לבגין לנמען בלבד. בגין פותח את זה, ובפנים יש עוד מעטפה חתומה בשעברה, עם אותה כתובת כנל. פתח גם את השנייה, ובפנים היה מכתב, בכתב ידו של שמעון פרס, אז ראש האופוזיציה, אבל בשעבר שר הביטחון, וחיים ישראלי עשה לו את השירות הזה, והעביר את הדברים. בכתב יד, לא מודפס בכתב יד, איש לא יודע חוץ ממנו ומהנמען שהיה בגין. אפשר הוא מפציר בו לא לעשות את הפעולה. חומר ניתן להחליף בחומר, ישראל עלולה להיות ערער בערבה, וצריך ללכת לכיוון המדיני, ניטרן אולי עוד יבחר בצרפת, והדברים יכולים להסתדר אחרת. ואז אמר בגין, קהל הקטן והמצומצם שהיה שם בחדר, על שמעון אני סומך, הוא לא ידבר, אבל אם שמעון יודע,
מי יודע, מי עוד יודע, ונתן הוראה להפסיק את ההיערכות. ואז היו הבחירות בצרפת, והזמנים נסחבו קצת ונדחו. ואנחנו נמצאים בראשית חודש יוני, כשהבחירות עומדות להיערך בסוף חודש יוני. אחד השרים שלא היו תמימי דעים עם בגין בנושא הכור הגרעיני של עיראק, למרות שבניינים אחרים הייתה לו השקפה ניצית מאוד, היה זבולון המר עליו השלום. והמר פנה את בגין ואמר לו, אולי מוטב כעת להקדים את הטיפול בטילי הקרקע האוויר בבקעת הלבנון, בטיפול בכור הגרעיני של עיראק. הרי זה מפריע כל כך לחיל האוויר שלנו, ולהשגת המודיעין, לצילום של ההיערכות באזור דמשק, כולם יודעים את הדברים האלה היום. ואז אמר לו בגין את הדבר הבא, את שני הדברים לא נספיק לעשות. אני לא יודע מי יהיה ראש הממשלה אחרי הבחירות, וגם אתה לא יודע. אולי בעוד חודש בחדר הזה ישב שמעון פרס. ואתה הרי יודע שהוא לא יעשה את הפעולה הזאת בעיראק, וכך הוא כתב לי. ואני, זה ציטוט מילה במילה, ואני לא מוכן לרדת מהבמה ולהשאיר את הבעיה הזאת לילדים שלנו. זה היה השיקול שהיה קשור בבחירות או במשמשות ובאות. היה לזה עוד היבט קטן, קטן, גדול מאוד. הרי הנחת העבודה הייתה שלא כל הטייסים ישובו בשלום, ושאחד אפילו עלול, חס ושלום, להתעלות בבגדד. תארו לכם את ההשפעה של דבר כזה על מערכת בחירות במנטליות הישראלית. ברור שזה היה מביא לנפילתו של בגין, והוא היה מוכן לקחת את הסיכון שהוא מפסיד בבחירות, ובלבד שהוא יפתור את הבעיה הזאת. זה שוב חוזר לעניין דימוי השואה. מכיוון שעניין לנו פה עם התגברות על שואה שנייה, רחמנא ליצלן, אז גם מחיר אישי כדאי לשלם, גם אם זה הדבר האחרון שאני אעשה, אני אעשה אותו. יופי. אוקיי, ארי, אנחנו סיימנו את זמנך. אני רוצה להשאיר עוד דברים לשאלות מאוחר יותר, ואנחנו נעבור עכשיו לדובר השני שלנו, האלוף במילואים דוד עברי. אני ביקשתי ממנו כמה שורות של ביוגרפיה, והוא אמר לי, יש רק שורה אחת, נולד וגדל בגדרה, מפקד חיל האוויר 77-82, סגן הרמטכ"ל, מנכ"ל משרד הביטחון, ראש המל"ל, שגריר ישראל בוושינגטון, נשיא בוינג. אני לא מכיר הרבה אנשים שבשורה אחת יכולים למלא לעבור חיים בצורה כזו. האלוף עברי ידבר על תהליך קבלת ההחלטות בדרג המבצעי ובדרג המדיני, והרקע הגיאופוליטי בהחלטות נקודתיות. בבקשה. כן, ערב טוב. אני מוכרח להגיב על הפתיח, כי מנסים לשנות את ההיסטוריה. אנחנו לא היינו הראשונים שתקפנו כור גרעיני, ומשום מה חוזרים על זה כל הזמן. האיראנים היו הראשונים שתקפו את הכור, את אוס עיראק פעמיים לפנינו. והם חוזרים על זה הרבה פעמים, ייתכן שההיסטוריה תשתנה, אבל המציאות היא כזאת. הם תקפו פעמיים וזה עזר לנו מאוד דרך אגב, כי המומחים הצרפתים נקראו הביתה מתוך שלא יסוכנו יותר. מצד שני זה יפריע לנו מאוד, כי איבו את הגנת הנומם סביב האתר, וכל פעם זה היה הרבה יותר חמור, כולל הקימו חומות מסביב וכו' וכו'. הדבר השני של הפתיח שהייתי רוצה להעיר זה, היה לנו גם את טייסי F-15 שם, שהם היו ממש קרובים, הם אלה שחסמו למד א', כי לא לקחנו אמצעי למד א' להגן על ה-F-16 עצמם, והיו שם סגן אלוף מלניק, סגן אלוף צינקר, רב סרן נווה, סרן שטרן,
סגן הרב בן אליהו ורב סנת פלד. אם שמתם לב, כולל אלה, וכולל אלה שבאו על ה-F-16 שהזכרת אותם, לא אמרת את השמות, מכולם היו רק שלושה סרנים יחד על 14 מטוסים. כל היתר היו רבי סרנים, סגן אלופים, ואלוף משנה אחד. אני רוצה עוד להוסיף שהיו מעל 30 מטוסים שהשתתפו. אנשים לא קולטים שמשימה כזאת, זה לא שולחים רק 8 מטוסים. א', מטוסי מודיעין, מטוסי ממסר, מטוסי מקם, אבל בעיקר אני רוצה להדגיש את נושא החילוץ. הערכה שלי הייתה מההתחלה, שאם אנחנו מצליחים להגיע בגובה נמוך, בהפתעה טקטית, אנחנו נבצע את המשימה והבעיה שלנו תהיה בדרך הזו. כלומר, את המשימה אנחנו כחיל אוויר, ברגע שיהיה לנו את היכולת להגיע נמוך עד המטרה, שזה לא פשוט גם כן, אנחנו מבצעים את המשימה והדרך חזרה היא הבעיה, ולכן למשל, כפיתי את זה שיהיה אור אחרון התקיפה, למרות שהטייסים רצו יותר מוקדם, אני חושב שאני צדקתי. הנושא העיקרי הוא, אתה רוצה להגיע למצב של חילוץ, ואם יש לך את כל הלילה, אתה תחלץ, ואת צריך לזכור שזה 500 מייל, מהירות של מסוק לחילוץ, כמו יסו, זה 170 מייל, לשעה, אתה צריך כמעט 3 שעות להגיע רחוק. ואז אתה צריך את כל הלילה. כלומר, חלק מהשיקולים של בכלל תכנון המשימה הייתה, איך אנחנו מוודאים חזרה של טייסים הביתה. אז זה רציתי להגיד כאן, המסוקים היו מונעים דרך אגב בשעת השין, שהם זינקו למעלה, היו בערבה בשלושה מקומות יסורים, הם ידעו רק שהכיוון שלהם מזרחה, הם לא ידעו לאן לטוס בכלל לפני כן, כי מרבית הסדק לא ידע מה המטרה, מה המשימה עצמה. הם ידעו שיש להם משימה לחלץ ממזרחה לכולם, כולל מטוסי תדלוק שהיו באוויר, לתדלק את המסוקים שהם יצטרכו לתדלק אותם בכניסה, כי מסוק הזה לא יכול לעשות את זה הלוך וחזור, אלא אם הוא יתדלק בדרך. לכן אלה הדברים שהיו בתכנון, שהם עלו מעבר למה שכאן תמיד נוהגים לדבר, וכדאי להיסטורית לתת את הקרדיט גם לאלה, כולל למערך התחזוקה שלנו, שהיה מיכה כהן שקלט F-16 כל כך מהר, ואת כל הדברים האחרים שקשורים. כולל למודיעין, מערך הבקרה. קרדיט כמובן לראש הממשלה בגין, שאני חושב שהוא קיבל את ההמלצות הצבאיות כפי שהם היו, למרות שהיו הרי התנגדויות, כפי שדובר בזמנו, שגנרלים התנגדו. גנרלים לא התנגדו, הם אמרו מה החסרונות של אותו דבר, אני אגע בזה בהמשך. אני חושב שלרמטכ"ל, אני לפחות חייב לו הרבה קרדיט על גיבוי מאוד רציני שהוא נתן לי, ואני עבדכם הנאמן, למעשה עבדתי על התוכנית הזאת, תכנון מפורט ידבר עליו בין ישראל, כך שאני לא אגע כאן קצת בתחום ה-F-16, אבל למעשה התחלנו מ-1978, לא מ-1979, שהידיעות שהיו על הסכם חתימת בין צרפת לעיראק להקמת הכור, זה הפילוסוף 77, קודם כל התהליך היה בכלל לבדוק אם הכור הזה יש לו משמעויות, היה שם עוד כור, דרך אגב אחד אחר קטן, איטלקי, ועוד אחרים שהיו במשימות של מחקר יותר אמיתי. אבל אחת הסיבות שהיה, אז אני בתחילת 78 נקראתי לדיון סודי ביותר, שבו נאמר, יש הסכם גרעיני, ואנחנו יודעים עכשיו שזה כור פלוטון, פלוטוגני. כלומר, המשמעות של זה בהמשך הייתה, זה אך ורק למשימה צבאית. וזאת הייתה ההחלטה, היה שם דיונים וויכוחים, למשל, האם צריך לתקוף כשהאורנים כבר בפנים או לפני, האם הזיום יהיה, ואנחנו הגענו למסקנה כולנו שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה אפילו סיכון של זיהום, כי היו מומחי גרעין שאמרו דרך אגב שזה לא מסוכן בכלל, שנכון אפשר לתקוף גם כשהאורנים בפנים. כך שהיו כאן כל מיני דעות, אבל התהליך התחיל עוד לפני שהגענו בכלל, או הגיעו לממשלה, היה צריך לנתח את זה, האם זה סיכון או לא סיכון. בשלב מסוים הבאנו את זה לשר הביטחון שהיה אז עזר ויצמן, מי שזוכר. עזר ויצמן קיבל את המלצות, זה היה פורום הבכירים הזה, והוא אמר, המסקנה היא האיום רציני,
אני מבקש שתכינו תוכנית מגירה ולא תרדו לטרוקס, מי שזוכר את הסגנון של לייזר, אסור להוריד את זה לטרוקס, כלומר להשאיר את זה אך ורק אצלנו, וזה היה דילמה, כי אם אתה לא יכול להוריד את זה לטרוקס, איך אתה מתכנן? אני מצאתי פתרון, כי באותו זמן היה אשגר מודיעיני, שבו נאמר שבשדה תעופה חבניה, שהוא על יד בגדד, הולכים להתקבל מטוסי טופולב 22 עם טילי קיצ'ן, שהם הבנים של הקלט בזמנו, והתקיפת התעופה בחיל אוויר זה היה דבר שהוא ברור שצריך לעשות אותו, כלומר אף אחד לא היה לו ספק בדבר הזה. כך שיכולתי לקחת את חבניה מבחינתי, לא משנה מה המטרות בפנים, אלא כאן הבחינה של איך אפשר להגיע. לא היה לנו מטוסי F-16 כמובן בשנת 78, היה לנו סקיוקים שהם היו עם תדלוק אישי, בפנטומים שהיה להם רק תדלוק שיכלו לתדלק זכרי, לא נקבי של, שלא יכול היה לקבל תדלוק באותו זמן. מטוסי הפנטום שאנחנו שינינו היו כאלה שיכלו לקבל תדלוק מהרקולסים, אלה היו מטוסי צילום, והסקאוקים יכלו לתדלק אחד את השני, זה קיבלנו, אני חושב, בטעות אפילו, מחלק מהמטוסים שקיבלנו יד שנייה של ה... סקיוקים שהם היו הטקן של הטייזת היה, קראו לזה בדיסטור, שזה מיכל מתחת לגוף שמוציא סל, ואז השני, הסקיוק השני יכול לתדלק ממנו, וזה היה לטובת נוסעות מטוסים, שאם אתה בא בתור ויש לך תור גדול לנחיתה על מסלול קטן של נוסעת המטוסים, אתה מתדלק למעלה תחנת דלק, אחד מתדלק לשני לעוד כמה מאות ליברות. אני נתתי את זה למחלק מבצעים, כמובן שהם צחקו יחסית, אף אחד לא האמין שאני מתכוון ללכת לחבניה, עשו תוכנית, אני זוכר היו כמה אלטרנטיבות, באו אליי, התנאי היה שתמיד יהיה בכל נקודה, יהיה נקודת חזור ארצה, כלומר, שאף פעם לא יקרה כזה דבר שמישהו אין דלק לחזור אם הוא לא קיבל תדלוק. ואז יצא באחד האופציות שקרו, זה מתוך 24 סקיוקים רק 4 מגיעים למטרה. בהמשך ראיתי שהסקיוק זה בכל זאת די טירוף או סיכון די גדול, עברנו לפנטומים והכרזנו על לפחות שתי טייסות פנטום עם קשירות לטווח רחוק, הם לא ידעו למה זה, הם לא ידעו מה המטרה. למעשה סבנו טייסות פנטום עם תדלוק זכרי, כלומר שמנו להם מן צינורית קדימה בצד ימין והם יכלו לתדלק מהרקולסים, בדרך כלל התדלוק היה בגובה נמוך, שהיינו עושים טיסות צילום, כדי לתת להם את הטווח הגדול, הם היו מתדלקים באחד מהמקומות הנידחים באמצע הדרך, והם מתדלקים שם בגובה נמוך כדי שהמקם לא יראה. בתנאים האלה כמובן שהיה קושי רב, מי שטס פעם אחת בהרקולס בגובה נמוך וישנם במפינס, מה שקוראים הסל, עושה את אותם הדברים, קופץ ל-4-6 מטר למעלה ולמטה, ואתה צריך להיות די אומן להכניס את החדק לפנים ולקבל תדלוק. אני אשאיר את התכנון ל-F-16 כי ראיתי שבן ישראל נמצא פה, אז אני לא אגיע לשלב הזה, רק אני אזכיר לכם שאני לפני שזאביק ונחומי יצאו לארצות הברית, אני קראתי להם ואמרתי להם, חבר'ה אני רוצה שתבדקו לי את הטיסה לתקיפה הכי עמוקה שאתם יכולים, הם לא ידעו לאן ומה, והבטחתי להם שיקבלו גם הפעלת מטוסים, עמדתי בכל ההבטחות, והם לא ידעו לאן זה הולך, רק כשחזרו ארצה, לאחר מכן יותר מאוחר בשנות ה-80, אחרי שהמטוסים הגיעו, הגענו אליהם במבצע עצמו. אני רוצה להיכנס לקצת תהליכים גיאופוליטיים ואחרים, כי יש לי, בדרך כלל אני יכול לדבר יותר משעה על זה, אבל אני כאן הבטחתי שאני אתמצת. אני אתחיל בגיאופוליטיים, קודם כל מלחמת איראן איראן. כשאני אומר את זה, אז אומרים לי, תשמע, מה איראן עיראק בכלל קשורה לנושא תקיפת הכור? זה כל כך קשור שאתם לא מבינים. המלחמה הזאת יצרה מצב שבו אתה נמצא במצב של מלחמה, לא כמו שנגיד בתקיפה בסוריה, שתקפו את הכור, לא הייתה מצב מלחמה. האיראנים תקפו פעמיים את הכור, פעמיים פספסו, הגבירו שם את הטילי קרקע אוויר, וכל פעם הם מקבלים הודעה שמגיעים שם עוד טילי קרקע אוויר ונומם, הקימו שם חומות גבוהות של 30-40 מטר מסביב נגד תקיפה נמוכה, כי האיראנים תקפו נמוך. האיראנים איבדו באחת התקיפות פנטום אחד, כי הם תקפו בפנטומים.
ולכן לנו זו הייתה הבעיה, בייחוד שאתה נמצא במצב שאתה לא בנגישות מלאה מודיעינית שוטפת. אנחנו תמיד היינו מקבלים בפיגור את הדיבור שלנו, מן, לא היה לנו מיפוי מדויק כפי שהיה לנו בסוריה במקום אחר, ולכן זו הייתה בעיה אמיתית, גם מבחינת מודיעין וגם מבחינת ההתקנות של מה שקורה שם. לכן גם התקיפות האיראניות הן גמרו לתחייה שגם ימשיך במשך. הדבר השני זה היה תהליך השלום מצרים, שנחתם ב-79, ואנחנו בתהליך פינוי של סיני, באפריל 82 צריך להיות מפונה לגמרי, אנחנו מדברים עכשיו על 81, והתהליך האינטנסיבי יותר של התכנון והתקיפה התחיל בסוף 80, בתחילת 81, ואנחנו באמצע פינוי, עציון, עיכבנו את הפינוי למשל, של הבסיס עצמו, המטוסים למשל האחרים, אז הכפירים כבר עזבו, והבעיה העיקרית כאן היא סיכון אסטרטגי, שאני חושב שזאת אחת ההחלטות הגדולות של ראש הממשלה בגין. מדברים על כל מיני דברים, כאן הייתה החלטה אסטרטגית, מדינית, עם סיכון גבוה מאוד, שייתכן שתקיפה של בגדד, או של הכור, תפגע בהסכם השלום, בתהליך עצמו, שאנחנו באמצע התהליך שלו. לא כולם היו עם אמונה מלאה אחד עם השני, שהתהליך הזה הולך ומתממש לגמרי, אם אתם זוכרים את הרמטכ"ל של אז. ולכן התהליך הזה הוא בהחלט סיכון גבוה מאוד. הייתה מלחמה בלבנון, שהשפיעה גם כן, אומנם בעקיפין, אבל השפיעה מאוד. ב-28 לאפריל 81, אנחנו מדברים ב-7 ליוני תקפנו וב-10 יצאנו למעשה לתקיפה, ב-28 לאפריל הפלנו שני מסוקים, אני תדרכתי את רז בטלבריפינג על ההתראה שצריך להגיע לאזור של נהריה, משם נמצא כיוון ונחפש את המסוקים שאנחנו יודעים, בקשה בגלל המלחמה של הנוצרים, הסורים בנוצרים, הסורים ביקשו מראש הממשלה בגין חיפוי אווירי, כי הם לא יכלו להתמודד עם זה, לקח זמן עד שבגין אישר להם את זה, ואז קראו לי, זה היה יום ראשון, קראו לי דיון הממשלה, ושאלו אותי אם אני יכול להפיל את המטוסים, אמרתי כמובן כן, את המסוקים הסורים, וזה התחיל התהליך, אבל התהליך מתמשך, אני לא אכנס לכל הפרטים, שבאותו לילה, בגלל הפלת המסוקים, הכניסו פעילי קרקע אוויר לפקע, שתי חטיבות SA-6, וכאן ישנה בעיה של עליונות אווירית, ראש הממשלה בגין יצא עם הכרזה ש... חיל אוויר השמיד את הטילים תוך שעתיים והיה מזג אוויר שאי אפשר היה להמריא כמעט, אבל הוא הכריז, ואז הגיע השגריר חביב, ואני לא אכנס לכל הפרטים, שגריר מיוחד שהתחיל לרוץ בין דמשק לתל אביב, אנחנו צריכים להחליט אם תוקפים את הטאקה, כי ראש הממשלה התחייב על זה, או תוקפים את הכור בבגדד. כל הערכות היו שלא אי אפשר לעשות את שני הדברים בו זמנית, כלומר לא בו זמנית מבחינת עיתוי, אלא מבחינה בינלאומית, כמה אתה תוכל לעמוד בפני לחצים בינלאומיים אחרי שתקפת. ראינו את כל הלחצים שהיו אחרי תקיפת הכור, זה בפני עצמו גם אפשר לדבר על זה. אבל הנושא של אחרי תקה זה אותו דבר, ומה התוצאות? בייחוד אנשים צריכים להבין שהיינו אחרי יום הכיפורים שבו התקה תיפף את כנף המטוס, שזה משמעותי מאוד, והיה כאן צריך להוכיח דבר שהוא שונה לגמרי. היום אנחנו הרבה יותר רגועים, אז כולם היו הרבה יותר... היו דברים כמו בחירות בצרפת, שירק יישאר כן או לא, שירק חתם את ההסכם, הם יצליחו לשכנע את הנשיא הבא, בסוף שירק בכל זאת נבחר. היו בחירות בארצות הברית, נובמבר, 80. קרטר שהיה יותר בעייתי, אני אשים את זה ככה, ריגן החליף אותו. אתה לא יכול לתקוף בזמן שישנה תהליך התאקלמות של המשטר החדש, של האדמיניסטרציה החדשה, כלומר ישנה הקרדיטציה של אסיסטנט סקרטרי, אנדר סקרטרי, ואתה לא יכול, יש לך תקופה שבין 20 ינואר עד לפחות מרץ, שאתה לא יכול לעשות שום דבר, למרות שכבר ההחלטה, דרך אגב, פחות או יותר התקבלה אוקטובר-דצמבר, שאנחנו הולכים לתקיפה. הבחירות המיועדות בישראל, דיבר על זה אריה, החלטה אבל הייתה לפני הקדמת הבחירות, החלטה על תקיפת הכור. בהמשך, בגלל כל נסיבות, הייתה החלטה להקדים את הבחירות. הקדמת הבחירות
היא זאת שיצרה את הלחץ הזה שלפני יולי חייבים לתקוף. המהפכה של חומני, שהייתה באזור אמנם גרמה לאיראן עיראק, אבל מה שאנחנו קיבלנו מאותו הזדמנות את הנושא של ה-F-16 החדשים, שלמעשה היו מטוסים איראנים, והמטוסים האיראנים האלה למעשה תקפו והשמידו את הכור העיראקי, כך שאיראן למעשה השיגה את המשימה שלה, של השמדת הכור, דרך ישראל. אני אומר את זה בציניות, אבל זה מה שנתן לנו F-16 הרבה יותר מוקדם. אנחנו היום בתהליך של אפיון ה-F-16 שלנו, כולל הכנסת מערכות ישראליות בפנים. סקרטרי בראון, מזכיר הגנה, הגיע לעזר ויצמן, זה היה ב-79, והוא שאל אותו האם חיל האוויר הישראלי יהיה מוכן לקבל את המטוסים יותר מוקדם. עדיין לא הייתה חתימת חוזה על ה-F-16 שלנו, ואנחנו היינו אבל בתהליך של הכנת, כולל בחרנו כבר צוותים, כולל מפקדי הטייסות והצוותים האחרים, ואני נקראתי בטלטוק למשרד שלו, ובנוכחות בראון, אני הופתעתי מאוד, כי עזר לא אמר לי בדיוק מה הוא רוצה, והוא שואל, אמר לי, בראון, תשמע, חיל האוויר אמריקאי אומר שקשה לו לתלות את המטוסים האלה, הוא בעומס גדול מאוד, האם אתם מוכנים לקבל אותם? אמרתי מיידית כן, אם נותנים את מטוסי קרב אני תמיד לוקח. אמרתי מיידית כן, אמנם התהליך התחיל לאחר מכן כמובן בתהליכי הסכמים וכו' וכו', אבל זה מיידית היה, שאלו אותי כמובן אם אתה מוכן לקבל בלי השינויים הישראלים וכו' וכו', אמרתי כן, אנחנו ננסה לעשות את השינויים בהמשך שהם יהיו כבר כאן, זה נתן לנו לפחות שנה וחצי, שנתיים יותר מוקדם, וזה למה שאפשר את תקיפת הכור. המטוסים הראשונים הגיעו ביולי 80, התקיפה למעשה שיצאנו אליה קוד הפעם הראשונה זה 10 למאי, הזכיר את זה הרגע, שפרס שלח את המכתב, והתקיפה השנייה הייתה 7 ליולי. כך שאנחנו, אני אעבור לתהליך קבלת החלטות בראייה שלי, כי אריה ראה את זה מזווית אחרת, אני רואה את זה מהזווית שלי כמובן, 1977, המהפך, ראש הממשלה בגין, שר הביטחון עזר ויצמן, סיפרתי לכם על התהליך של החלטה שלו, אני מקבל את הפיקוד באוקטובר 77, רפול רמטכ"ל ב-78, בגין רואה כמובן, ראש הממשלה רואה מיידית את הכור כאיום של שואה שנייה, איום קיומי, להסיר מילדי ישראל, אריה דיבר על זה יותר יפה ממני, מה שאני יכול לעשות, הוא ראה בזה שליחות היסטורית אמיתית. הוקם צוות של ראש של שר הביטחון להכין את ה... כפי שאמרתי לכם, אני תכננתי על חבניה בהתחלה, 1980 עזר מתפטר. ואז בגין, גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון, ולמעשה ההחלטות הביטחוניות הן במקצועיות הביטחונית, אני מדבר, נלקחות למטה עם הרמטכ"ל בני, ואנחנו צריכים להיות מאוד זהירים שאנחנו עושים את הדברים נכון. אני בהחלט מעריך את רפול בטיבור שהוא נתן לי כאן הרבה מאוד. אני רוצה להזכיר שב-1980 באפריל היה מבצע של חילוץ בני ערובה, שהיה מבצע כשל בארצות הברית, ניסו לחלץ את בני ערובה מטהרן, נכנסו ויסורים שהיו שם C-53, אחד על השני באבק. עד אז הייתה תוכנית שנייה, שהיא תוכנית יבשתית. לא כולם ידעו עליה, מי שהיה אחראי עליה זה גם המטכ"ל קוטי אדם, ואנחנו עשינו הרבה אימונים של הרקולס עם יחידה בלילה חשוך באזורים שוממים, להיות קרוב לזה. אחרי המבצע ב-1980, מבצע הכשל, קוטי אדם בא לרמטכ"ל ואמר לו, תשמע, זה לא בר ביצוע, זה לא נכון לבצע, מכאן ואילך הייתה האופציה היחידה, זו הייתה האופציה של תקיפת מטוסי קרב. הייתה פעילות דיפלומטית. צריך לזכור שתמיד לפני שאתה הולך מבצע צבאי, אתה צריך למצות את כל האופציות האחרות, את כל האפשרויות האחרות, כל זה אתם יכולים לקרוא את קלאוזוויץ, אבל זה באופן מעשי נעשה גם בלי לקרוא את קלאוזוויץ. תראו עכשיו, אתה לא הולך לעזה כל הזמן, אתה קודם מנסה למצות כל דבר שאתה יכול לעשות לפני שאתה הולך למבצע צבאי. גם בגלל הסיכונים הצבאיים וגם בגלל
שאתה חייב את זה לציבור שלך, שאתה לא מסכן אנשים בלי שיש לזה הצדקה מספיקה. ולכן הייתה פעילות דיפלומטית קודם מול הצרפתים, ללא הצלחה. הייתה פעילות של... שעם כניסתו של ממשל ריגן, ואלכסנדר הג שהיה כאן, היה כאן מזכיר, הוא היה מזכיר המדינה הראשון של ריגן, הוא הגיע לנה ודיבר עם בגין, נדמה לי שזה היה במרץ, יש מקום כתובים כל התאריכים המדויקים, אצל, אם אתם רוצים, אצל נקדימון, הספר שלו מצוין בנושא הזה. בכל אופן, אלכסנדר הג אמר שפחות או יותר הוא דיבר עם הצרפתים, הם לא רוצים לשנות, הם אומרים שהם יהיו אלה שיפקחו על הכור, ולא יהיה שם תוצר צבאי. כמובן, אנחנו לא אמנו לזה, אבל זה מה שאלכסנדר הג אמר, ומכאן התחיל התאריך עוד יותר, אחרי שאלכסנדר הג היה, התהליך התחיל להיות עוד יותר אינטנסיבי, בלחץ שאנחנו נהיה כל יום ראשון הבא, אנחנו נתקוף. למעשה היה לנו, ביום חמישי היה מסוכן שבימי ראשון אנחנו תוקפים, על יום ראשון אני אגיד מיד מילה, ו... בהתחלה עוד אמרנו לטייסים שיהיו בקנונות, לאחר מכן נפסקנו עם זה, כי לקחנו את זה על עצמנו, כי אתה לא יכול להעמיד במתח את כולם לאורך כל הזמן. היה לנו תאריך מדויק למעשה ב-31 במאי גם כן, שבו לאחר מכן התברר שסדאט הולך להיפגש עם ראש הממשלה בגין לפי בקשה של סדאט בשער המשך, אז היו צריכים לדחות. כך שהתקיפה תוכננה ליום א', הסיבה הייתה שביום א', אין צרפתים כנראה במתקן, רצינו לא לפגוע בצרפתים. אני מאוד התעקשתי על שעות של שעה אחרי עבודה, אור אחרון, גם בגלל החילוץ, וגם בגלל שיהיו משפחות נפגעים, ולכן זה היה מסוכם על יום ראשון. אחד הדברים הקשים שצריך להתמודד איתם, ואני חושב שזו התמודדות היא, אם אנחנו מדברים על מוסד אקדמי כפי שאתם, מה המטרה של תקיפה צבאית? והרי אתה לא יכול לשנות את רצונם של מנהיגים של מדינה אחרת ולהשיג כושר גרעיני. מה שאתה יכול זה לדחות להרוויח זמן. כמה זמן אתה יכול להרוויח באיזה צורה? באיזה תקיפה, כשישנם הרבה יותר מתקנים למשל, מה אתה תוקף? אתה צריך את כולם. כמה זמן אתה יכול להרוויח מאיזה סוג של תקיפה? לפעמים תתקוף אולי תחנת הכוח, אתה יכול להשיג את אותו דבר. סייבר יכול לתת לך תשובות כאלה או אחרות. כלומר, מה המטרה של התקיפה? ואם המטרה היא אך ורק דחייה, אתה חייב לבחור את המצב שבו הסיכונים הנמוכים ביותר להשגת דחייה הכי ארוכה. זאת הנוסחה. עכשיו, יכולנו גם לבוא לתקוף יותר משמונה מטוסים, כי נותנים לך הזדמנות לתקוף בבגדד, אתה יכול לקחת גם 18 מטוסים, אני מאוד אוהב את זה. לא, אתה צריך לקחת את המינימום עם הסיכון המזדמנות. והקום חוסר באמת... הדבר? סליחה? הדבר השני זה הקו האדום. הקו האדום הוא שונה, במקרה זה היה לנו יחסית קל, כי אנחנו החלטנו ש... אנחנו לא נתקוף כשאורניום מאושר בפנים בגלל כושר הזיהום הסביבתי האפשרי, ואז הקו האדום היה לכאורה מתי אורניום, לפני שאורניום מאושר יוכנס לכור, אז התקיפה על זמן האחרון, עד אז צריך לתת הזדמנות לכל דבר. לכן היו הזדמנויות רבות מאוד שהיו, למשל, הפעילות של המוסד, שאני חושב שלא מדובר עליה מספיק, אבל היא נתנה לנו נשימה של לפחות שנתיים. אני לוקח את התקיפות של האיראנים, נתנו לנו גם כן זמן. כי אחרת הכור היה כבר מוכן ב-79 לפי ההסכם. ולכן אני מדבר שהתחלנו לטפל בזה עוד ב-77-78. ולכן הדחיות האלה, הם בהחלט שנתנו לנו את הנשימה, אם למשל היינו צריכים לתקוף ב-79, היינו עושים את זה עם פנטומים, ולא עם F-16. לכן הקו האדום הוא שהוא שונה בכל מקום, ועכשיו צריך לזכור שאם אתה... מדבר עם אמריקאים, להם קו האדום הוא שונה לגמרי. אחד מבחינת היכולות, הדבר השני מבחינת הסיכון. אני אומר הרבה פעמים שהצל שהאיראנים שמים על החלון שלנו, הוא הרבה הרבה יותר גדול מה שהצל שהם שמים על החלון בוושינגטון. ולכן הקו האדום שלנו הוא הרבה יותר מוקדם.
יש לנו נושא של הערכת הסיכונים. היה הרבה ויכוחים בזה, אריה קצת דיבר על זה עם, עם הרמטכ"ל לשעבר, איך שוכנע. עלה היה לחץ נוראי אישית, אני יכול להגיד לכם, מה הסיכונים, מה הסיכונים. אני כל הזמן לא ידעתי מה לענות, כי אני אמרתי לעצמי, אני מצד אחד לוקח את הסיכון כזה גדול, ועוד לוחצים עליי, לא הבנתי את הצד שלהם, הבנתי את הצד שלי. אבל בהמשך הבנתי שהצד המדיני גם כן רוצה להבין איזה סיכון הוא לוקח. בשלב הראשון נתתי להם תשובה שזה יהיה סיכון מלחמה. אנחנו נמצאים במצב שאיראן ועיראק במלחמה, אנחנו באים למקום שישנו מלחמה. ראיתי שהסימון לא נפל מספיק טוב. סיכוני מלחמה, הם יכולים, הם לא העריכו את זה נכון. בשלב מסוים ביקשתי את האחוז השחיקה שהיה לנו בטיסות עומק במצרים במלחמת יום הכיפורים, זה היה 1.1, אני זוכר את המספר הזה טוב מאוד, כי זה עזר לי מאוד, ובאתי ואמרתי להם, בייחוד זה היה לידין, כי הוא כתב לי גם פתק, יש לי כמה פתקים מאותה תקופה, האם SA6 זה צחוק, כותב לי משחק ילדים, שהיה עוד הודעה שהגיע עוד SA6 להגנת הכור. ואז אמרתי לו שמה שאני יכול לתת לכם הכי טוב והכי קרוב, זה שבמלחמת יום כיפורים איבדנו 1.1%, כלומר על 100 גיחות בערך איבדנו מטוס אחד, בתקיפות העומק במצרים. עכשיו זה צריך להבין שזה כבר היה בשלב שאני הייתי כבר הרבה יותר בשל ונכון ומבין מה הסיכונים או מה יכול להיות. אם זה היה, הייתי אומר, ב-79 הייתי, לא הייתי מקבל את המספר הזה. אבל עשינו מודלים, עשינו תכנונים, עשינו הכנות. כלומר, מה שאתה קורא כאן, וזה אולי כאן אני אגיד למות העיקרי כאן. אחד, אתה, כל שלב אתה צריך להיות מוכן לעשות עם מה שיש לך, לא מה שהיית רוצה שיהיה לך. כלומר, סקיוקים שיש לך, אתה עושה עם סקיוקים, פנטומים שיש לך, אתה עושה עם פנטומים. F-16 ישנם, הם לא יכולים אבל להגיע בלי תדלוק אווירי, אז אנחנו מוצאים את הפתרונות, נשמע בטח, אני לא רוצה לגנור בין ישראל את החלק הזה, אז לכן הדבר הזה הוא צריך להיות כזה. עכשיו, יחד עם זה, ככל שאתה נכנס לתהליך, כלומר, לי למשל, בסקיוקים לקחת אותם בהתחלה נראה לי טירוף. ככל שהתרגלתי לרעיון, אמרתי אולי אפשר לעשות. אותו דבר עם פנטומים, אותו דבר עם F-16. אתה מתחיל להתרגל, אתה מוצא עוד פתרונות לכל מיני בעיות קטנות כאלה ואחרות, ופתאום דבר שנראה לך כמעט בלתי אפשרי, הוא ניתן לביצוע. הסיגניפיקציה של כל העניין הזה הוא כזה. המבצע הזה קראו לו גבעת התחמושת עד 10 למאי. גבעת התחמושת זה היה שם של המבצע. בעשירי למאי, כשיצאנו לאותו מבצע, ופרס הביא את המכתב הזה שאריה התייחס אליו, הפסקנו את המבצע תוך די התהליך שכבר חלק היו מונעים וחלק התחילו לעשייה. זה שלב מאוד קריטי, כי בדרך כלל המתח הוא לפני שאתה נכנס למטוס. כל המתיחות, כל הכוננות. הדבר השני שקרה כאן, זה דבר שבו הסודיות כבר נפתחה להרבה יותר אנשים. מה שקודם הצלחנו לשמור לכמה עשרות בודדות, זה נפתח לי יותר. מה שעשינו זה ביטלנו את הפקודה של גבעת התחמושת, יצא ביטול טוטלי, והוצאנו מפקודה חדשה שקוראים לה אופרה, היא הייתה אותה פקודה. מה שאני רוצה להגיד כאן זה מאוד סיגניפיקנטי. אם חשבנו בהתחלה, ב-79-80, שזה גבעת התחמושת, אחרי שהתכוננו, הבנו, הכנו, פתרנו כל מיני בעיות קטנות, הגענו לאופרה. אני חושב שזה מאוד סיגניפיקנטי. אני חושב שלקחים שצריך ללמוד מכאן עיקריים הם קודם כל איך להגדיר את המטרה נכון, איך להגדיר את הסיכונים נכון, איך להגדיר את הקו האדום נכון, ואם אתה עושה את זה בחשיבה, בתכנון, ונכנס לכל פרט, כל גבעת התחמושת אתה יכול להעביר לאופרה. תודה רבה. יופי, תודה. דוד, היית רוצה להגיד כמה מילים על השיעור או הלקח שאפשר ללמוד ביחס לבעיה האיראנית? 2 דקות? אני יכול להגיד, אבל זה שוב דיון יותר ארוך. גם כאן תמצאתי מאוד. אני גם לא נכנס אליי בהיבטים האישיים שאני ראיתי שלפני כן בסרט היו,
כי היו כאן עוד דברים, למשל חוסיין גילה את המטוסים, אנחנו טסנו לנפולי ערב קודם, או למעשה יומיים קודם, בשלח הפיקוד של הצי השישי, חזרנו בדרך, קיבלנו את מילת קוד ביום שישי אחרי הצהריים, שאנחנו צריכים למבצעים ביום ראשון, יום גשר של שבועות, כי יום ראשון זה היה ערב שבועות, אז כולם יצאו לחופשות, יש לי כאן הרבה סיפורים אישיים. חשבתי שזה מכון אקדמי, אני צריך לתת את כמה היבטים היותר אקדמיים הנכונים, שעליהם צריך להתמודד תיאורטית. הנושא האיראני, הרבה אומרים ישנם איזה 20 מתקנים, אני לא יודע בדיוק כמה מתקנים באמת, אני לא יודע כמה באמת מתקנים ישנם ויודעים עליהם, אין צורך בכלל לתקוף את כל המתקנים. אתה מגדיר שזה אתה משיג את הדחייה. אתה מגדיר מה הסיכונים, אתה יכול לקחת מינימום סיכונים, על זה שתתקוף נגיד רק 3-4 מתקנים, שהם נותנים לך את 3 שנים דחייה. מה היה ב-81? ב-81 אמן לכאורה התנגד. לדעתי הוא לא התנגד, הוא פשוט שם את הנתונים שבהם למה נגד. כלומר, זה יכול לפגוע בשלום מצרים, הסכם אסטרטגי, אתה הולך להציג 3-5 שנים של דחייה, האם אתה תלך לתקוף לאחר מכן כל מתקן גרעיני במזרח התיכון? זו הייתה השאלה, אז, וצריך לשאול את זה הלאה כל הזמן. הם אמרו 3-5 שנים, מה עשית זה לקח הרבה יותר? ב-91 שהייתה מלחמה דזרט סטורם, אז עדיין הייתה יכולות גרעיניות שכמעט התפתחו, אבל זה לקח יותר מ3-5 שנים מ-81, הסיבות הן פשוטות. זה לא רק יכולת פיזית, אלא איך שפגעת ב-81, הספקים שהיו של 81 מפחדים לספק עוד פעם. ואתה צריך לבנות תהליך אחר. מישהו חשב שיתקינו את אותו כור, לא יתקינו את אותו כור, התחילו לתהליך אחר, צנטריפוגות ודברים אחרים. כלומר, מה שאתה צריך להגדיר לך, כמה זמן אתה יכול לדחות. עכשיו, מה הם הסיכונים המזרים שאתה תגיע באותו דחייה? אם תתקוף מתקנים שאתה משיג בהם רק 0.5 שנה, למה לך לתקוף אותם? תתקוף את המתקנים שזה שרשרת של ייצור, שבו אתה משיג את 3-5 שנים. לדעתי, תקיפה צבאית לא נותנת יותר מ3 שנים, 3-5 שנים, כל אחד שיגיד מה שהוא רוצה. ואלה הדברים שאתה צריך לדון עליהם. איך אתה עושה את זה? מה הדברים שאתה מפיק הכי הרבה? עם מינימום סיכונים, למשל, בתחום הזה. הנושא של הקו האדום. אני חושב שלמשל, התקיפה בסוריה הייתה שגיאה שעשו תאום עם אמריקאים, כי אתה היית נתון אצלהם, היו נאלצים לתקוף, כי הנשיא החליט שהוא הולך להודיע על זה למשרד למערכת מועצת הביטחון, שהם חורגים מהזה, ואז נתן לראש הממשלה אולמרט, נדמה לי 48 שעות, 24 שעות, אני לא יודע כמה, והוא צריך לתקוף בזמן הזה כדי לא לחשוף. ברגע שאתה חושף, יש לך, אתה מאבד את ההפתעה הטקטית והסיכונים לטייסים הרבה יותר גדולים. לכן, הקו האדום האמריקאי הוא שונה משלנו. אמרתי לכם, להם יש B2 ו-B1, והם יכולים לטוס מפציצים כאלה, עם פצצות של 15 טון. לנו אין את זה, אנחנו לא יכולים לחכות אחרי שזה יהיה. אנחנו לא יכולים לתקוף כשישנה זיהום סביבתי. אני לא בטוח שארצות הברית זה השיקול הכי עמוק שלנו. כלומר, הקווים האדומים הם שונים בין מדינות. ולכן את זה צריך לדון ולעשות. מה הם אלה שלנו? אבל זה נגעתי רק בדברים שקשורים מהלקחים של 81, ישנם עוד הרבה דברים לדון עליהם. אמרנו שאולי נעשה מפגש בתחום הזה, אבל תבינו, תקיפת כור זה לא רק שליחת 8 טייסים עם אומץ ועוז ותכנון וכו' וכו'. יש כאן הרבה אתגרים אמיתיים, אסטרטגיים, איך מדינת ישראל ממשיכה הלאה, ואני חושב שההחלטות הקשות שבגין לקח זה לא רק דוקטרינת בגין, למשל על הקו האדום, למשל על זה שלתקוף לפני הבחירות שהולכות להיות וכו' וכו', אלה החלטות מאוד קשות אסטרטגיות שמנהיג לוקח, ואני מוציא את הכובע בין ההחלטות האלה, ואני חושב שאלה הדברים שצריך, מצד שני, כאן בהחלטות הצבאיות. אני יכול להגיד לכם, אם הייתם לוקחים את הגרף של ה-F-16, אי אפשר לבצע את המשימה הזאת, הלוך נמוך וחזור גבוה, לפי הגרפים של האמריקאים. אז עשינו כל הדברים כדי שהגרפים האלה בכל זאת יתאימו לנו.
אני מספר לכם את הדבר הזה כמובן. האמריקאים לא האמינו לי, אני אחרי התקיפה, היה לנו הרי אמברגו מסוים, אמברגו, היה, הוא קרא לזה reconsideration, או של ויינברגר, ועצה לנו את כל החלקים ל-16, כפי שתיארנו לו שזה יהיה, אבל הם לא, האמריקאים, חיל האוויר האמריקאי, היה לי יחסים מצויים, מטעם הם לא האמינו שאפשר לעשות את התקיפה הזאת לתינוק אווירי. אמרת להם, כן עשינו כך וכך, כך וכך, לא מאמינים. מוכרחים לדבר עם הטייסים, והם באו ודיברו עם הטייסים, ושמעו איך עשינו את זה, אם עשיתם ככה, אז אפשר. כמובן, שאתה מנסה לחפש איך אתה פותר את הפתרונות, כמובן, איציק בן ישראל וזאב אולי התייחסו לדברים האלה בדיבורים שלהם. יופי, יופי. תודה רבה לאלוף דוד עברי. אנחנו עוברים לדובר הבא שלנו, שהוא איציק בן ישראל. איציק פרופסור, אלוף במילואים, איציק בן ישראל, הוא ראש מרכז הסייבר באוניברסיטת תל אביב, הוא פעמיים חתן פרס ביטחון ישראל, הוא עמד בראש ענף חקר הביצועים של חיל האוויר והשתתף בתכנון המבצע. בבקשה איציק, אני מבין שיש לך מצגת, נכון? איציק? איציק? אוקיי. זאביק, אתה מוכן להיכנס? אנחנו נעשה איזשהו שינוי, רגע. כן, אני רואה, יש לו איזה בעיית אינטרנט. יש לו בעיית אינטרנט? למי? אתם לא שומעים אותי? איציק, לא, הנה, עכשיו שומעים אותך, יופי. כן, אז אני רוצה לעשות שייר לזה, ו... זה אני עושה, שנייה, אני נותן לך. אתה יכול, בבקשה. אז אני רק... נתת לי? אוקיי. כן. רואים את זה? כן. איציק, רואים, אנחנו רואים ואתה יכול להתחיל. לא שומעים אותך טוב, יש איזושהי בעיה בתקשורת. טוב, זה מעל לקוחותיי, מה אני אעשה? אני שומע אתכם מצוין, אתם שומעים אותי? אנחנו שומעים אותך מקוטע. מה אני עושה? עכשיו קצת יותר טוב, בוא נמשיך. אוקיי. טוב, איציק, אני מציע שאולי תבדוק מחדש את התקשורת שלך. אנחנו נעבור בינתיים לזאב. טוב. אז אולי שאיציק יפסיק את השאר סקרין? סטאפ שאר, כן. אני... איציק, תעשה סטאפ שאר, בבקשה. יפסיק. יופי. יופי. אני רוצה להציג בינתיים, אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו. ואחרי זה נחזור לאיציק. אלוף משנה במילואים, זאב רז, גדל בקבוצת גבע, תנו לי להשתיק, זה טבעו של הזום, זה אף פעם לא הכי נעים, רק רגע. יש לי כמה אנשים, אוקיי, סליחה. אלוף משנה במילואים, זאב רז, גדל בקבוצת גבע, סיים קורס טייס בסוף 1967, קיבל את כנפי הטיסה מדוד עברי ושלח אותו בהמשך לדבריו לבגדד כדי להיפטר ממנו. השתתף במלחמת יום הכיפורים כטייס קורנס, פיקד על טייסת 69 קורנס בסוף שנות ה-70. בתחילת שנות ה-80, אלוף עברי בוחר בו להקים את טייסת F-16 הראשונה. בין הישגיו ניתן למנות הפלה של 3 מיגים, כולל קרב אוויר ראשון בהיסטוריה נגד מיג 23, קיבל את צל"ש הרמטכ"ל על הובלת מבצע אופרה, פיקד על בית הספר לטיסה, לאלוף משנה רז יש 4 ילדים ו9 נכדים, כיום הוא מעורב במאמץ להתמודד עם תאונות העבודה באתרי הבנייה, משתתף במפגשי Mind of Peace עם פלסטינים בישראל וביוש, הוציא לאור 2 ספרים, שיעור מולדת בחזרה מהירח, זה וספר לנו במבט לאחור על המשמעות הציבורית והאישית של המבצע שהוביל, או כדבריו, בחזרה מהירח. בבקשה, זאב.
כן, טוב, כשאתה מסתכל על המבצע הזה 40 שנה אחרי, הוא נראה אחרת. אתה יכול לעשות מיוט אול, אבנר? אני עושה, כן, אני עושה, יש פה כמה אנשים, הנה, דבר עכשיו, בבקשה. למשל, ברור שהמבצע הזה בוצע, וברור שהוא הצליח, וברור שכולם חזרו בשלום, זה פשוט ברור, אתה מסתכל אחורה, מטבעם של דברים, אז כל מיני דברים, וטוב שדוד עברי, מפקדנו, הזכיר את ההתנגדויות שהיו, ההתנגדות של וייצמן, אגב, לא מספיק מודגשה, אני תמיד מצטט אותה, כי הייתה בעיניי הכי מעניינת, והמשפט הזה של וייצמן, לא ככה אנחנו נשחות במזרח תיכון, זה שנפציץ כל פעם איזה קור גרעיני במקום אחר, אנחנו צריכים להמשיך מה שהתחלנו במצרים, הוא מאוד חשש שהסכם השלום עם מצרים יישבר, וזה היה הבייבי שלו, כידוע, הוא באמת עשה מאמצים מאוד גדולים מאז, מהרגע שהוא עזב את משרד הביטחון ואת הממשלה של בגין, לשכנע אנשים להתנגד למבצע הזה. למשל, הסיכונים שיגאל ידין ולא רק הוא ראו במבצע הזה, שעברי הזכיר אותם, הם היום, שאתה מסתכל אחורה, אז אנשים מחייכים, אבל כמו שעברי עצמו אמר בתחקיר, חבר'ה בינינו, בלשכה שלו, כן? בינינו היה לנו הרבה מזל, זאת אומרת, נכון שהיה מודיעין טוב, היה תכנון טוב מאוד, וגם הביצוע היה בסדר וכן הלאה, אבל זה שהעיראקים לא עלו על המגרש, סולות הטילים בכלל לא פעלו, אפילו לא נעלו עלינו את המקם, המטוסים לא המריאו, אפילו לא בדרך חזרה, כשהפצצנו את הכור, זה שעה וחצי טיסה בגובה 40 אלף רגל. הרי היה שם מבנה של, למשל, של איתן בן אליהו, ש... כל התפקיד שלו היה להירט את המטוסים, שימריאו להירט אותו בדרך חזרה, ואנחנו, אין לנו דלק להתמודד איתם. וזה מעבר לשני הבזים שעברי הזכיר, משה מנליק ובני צינקר, שליוו אותנו צמוד, גם הלוך וגם חזור. כל הדברים האלה לא קרו, והם מאוד משונים. שכל דבר יש לו הסבר, כן? ואני תמיד נותן סיפורים דומים, בשביל להראות שזה לא המקרה היחיד שזה קרה למערכת הגנה, שהיא ככה הלכה לאיבוד, אבל... חשוב לי להדגיש שהמבט לאחור הוא, יש בו אלמנט מטעה, שאתה מחוזר ל-1980 או 79, כמו שעברי עכשיו מסתכל על זה, זה נראה אחרת לגמרי. למשל, יש קטע שקוטי אדם שואל אותי באחד המפגשים, למה שמונה? שזה היה משפט ארוך. אז אני יכולתי להבין למה שמונה ולא 20 או לא 12, אבל נתארתי לעצמי, שהוא שואל, מתכוון לשאול למה, קוטי זה היה סגן של רפול, כן? למה לסכן שמונה, אם אולי אפשר לסכן רק ארבעה? כלומר, הסיכון נראה מאוד גבוה. אני זוכר את עצמי אומר בתדריך, אני לא יודע אם נצליח לבצע את המשימה, לא יודע כמה מאיתנו יחזרו בכלל, כמה יפלו בשבי. דבר אחד אני יודע, שה-F-15, הבזים, כלומר, יפילו היום הרבה מטוסי אויב, לא רק מיגים, גם מיראז'ים היו להם משני הסוגים, והנה, זה לא קרה, כי מאז חורבן בית המקדש, אנחנו זוכרים למי ניתנה הנבואה, וה-F-15 חזרו, הבזים חזרו מאוד מוכספים, כי הדבר המשונה קרה, ואף אחד אפילו לא ניסה להרת אותם. לגבי הקטע שעברי זכיר עם, זה שהאמריקאים לא נראה להם הגיוני שעשינו את זה בלי טילום באוויר. יש באמת הקטע שאחרי שאנחנו חוזרים, ולמרבה הפלא כולם חוזרים וכולם נוחתים, ואפילו תקלה טכנית, קטנה ביותר לא... לא הייתה, אמיר נחומי אמר על זה, וזה ישנו באיזה סרט של ברברה וולטרס, שבאו לארץ והקליטו גם אותו וגם אותי וגם את דובי יפה, אז הוא אומר, למטוסים יש נשמה. למה למטוסים יש נשמה? כי שלוש שעות הם טסו, המטוסים החד מנועים האלה שהיו אז, לפני 40 שנה, מהפכה מאוד גדולה של פלייבי ווייר, עם חשש מאוד גדול בהרבה מאוד מקומות בחיל האוויר, עברי היה צריך להתגבר על הרבה מאוד התנגדויות בתוך חיל האוויר, לשלוח דווקא את הניצים, ה-F-16A הזה, עם המנוע אחד והאיגוי האלקטרוני שלו, שאז היה מאוד חדש, דווקא אותם, לשלוח למשימה אסטרטגית כזו, ולא מטוסים דומינואים למשל. צריך לזכור שה-F-15, הבזים קיבלו את הפלץ, את ה-CFT, את הצופית של 5 טון דלק, לפני המבצע, למזלנו, כלומר, מנקודת ראות של טייסי ה-F-16, זה לא היה מספיק זמן לפני המבצע, אני לא יודע אם מקבלים את התוספת דלק האינטגרלית הזאת חודשיים שלושה קודם, אם ההחלטה לא הייתה אחרת, בכל אופן זה לא הייתה החלטה קלה, ובהחלט יכול להיות שמישהו אחר במקומו היה מקבל החלטה אחרת. אנחנו... לארבע מטוסים. סליחה? היו רק לארבע מטוסים, בסירי למאיות לא היו לארבע מטוסים אפילו. כן.
אבל בפרק הזמן שחלף ממאי עד יוני, אבל באמת נעזוב את זה עכשיו, זה באמת פינה. הקטע שעברי הזכיר שהוא מדבר איתנו על ה... אני זוכר אותו אומר, תתחילו להתאמן בתקיפות בטווח ארוך בגובה נמוך. ואני מסתכל עליו במשתומם. עברי חושד בי שאנחנו, ככה אני הבנתי את זה, בגלל צורה סתומה המעורפלת שהוא אמר את זה בכוונה, הוא חושד בי שאנחנו נתאמן באוויר אוויר ולא באוויר קרקע, ודאי שנתאמן בתקיפות בגובה נמוך בטווח ארוך. מה העניין? אבל הוא רצה לדבר על בגדד, בלי לדבר על בגדד. את הקטע עם חבני, אגב, אני לא זוכר, אני זוכר אותו מהקטע שאני הייתי מתכנן, שהייתי במחלקת מבצעים לפני כן, אבל לא זוכר את זה מהקטע של 1979-80, את הסיפור כיסוי הזה של חבניה, אבל אנחנו סיפרנו לגף הטכני שלנו, כשפרסנו לציון, שזה היה אחד הדברים שעשינו כדי להתגבר על בעיית הטווח, סיפרנו להם כמובן שאנחנו טסים דרומה, לא מזרחה, לא עלה על דעתנו כמובן לספר להם את האמת, אבל אז עלה רעיון מבריק של המתכננים, שאנחנו טוסים דינרים עיראקים בכיסים, שזה כנראה מבוסס על הסיפורים של מלחמת העולם השנייה, של טייסים אמריקאים, בריטים, ואולי גם החבר'ה של דגול, שטסים מעל צרפת הכבושה לידי הנאצים, עם בגדים אזרחיים מתחת לסרבל הטיסה, ועם פרנקים בכיסים. אותי זה קצת הצחיק, כי הכנסה הועדת שאתה יכול לשלם לה והיא תעזור לך, אבל מה אכפת לי שנטוס עם פרנקים, עם דינרים עיראקים בכיסים, אם הצלחתי סוף סוף לשכנע בעניין הזה של השעת הפצצה. ופה אני מגיע באמת לקטע שעברי הזכיר קודם, עם הוויכוח עם אחרי השקיעה או אחרי השקיעה, כלומר הוא האחרון. אני לא ידעתי שזו הייתה בקשה של עברי או דרישה של עברי או אישית שלו, כי אליי זה הגיע כמובן מחלקת מבצעים, שהם רוצים שאנחנו נפציץ באור אחרון כדי שנחזור בחושך, שיהיה יותר קשה לירד אותם, זה ברור. שעה וחצי בגובה 40 אלף רגל כמעט בלי דלק במכלים. אך טבעי הוא שבחושך זה רגיוני. זה לא מצא חן בעיניי. כי קודם כל רציתי לראות את המטרה ברור, הם דיברו איתנו על הסוואה ועל אובך וכל מיני דברים, שאתה רוצה לראות את המטרה ברור, אתה לא רוצה שזה יהיה אחרי השקיעה, נוסף לכל הצרות. חוץ מזה שהקטע הזה של החושך, בעיניי זה היה נקודת תורפה בטיחותית, מה שקוראים היום, הקטע הזה של החושך, כי אחד האיומים שיש לך בטיסה כזאת, כפי שראינו כמה שנים אחרי זה עם שני הליקופטרים בגליל, זה לא רק המטוסי אויב, אלא גם מטוסים אחרים שיש סביבך ואולי מישהו יתנגש בך. ואם זה בחושך, זה יכול לקרות, אם זה באור, זה לא יכול לקרות. ולשמחתי, הדבר הזה הצלחתי לשכנע, להפתעתי, הצלחתי לשכנע והפצצנו לפני השקיעה, ואם תחשבו על זה רגע, הוויכוח בעצם היה צריך להיות הפוך. המתכננים שרוצים שהמבצע יצליח בסיכויים הכי גבוהים, הם צריכים לרצות שאנחנו נראה את המטרה ברור, כלומר, לפני השקיעה. אנחנו, שאנחנו בין השאר רוצים לחזור הביתה בשלום, אנחנו צריכים לרצות לחזור בחושך כדי שסיכויי ההחזרה שלנו נחיתה בשלום, יהיו משהו יותר גבוהים. אני חושב שזה מאוד אופייני לחיל האוויר שלנו, שהוויכוח היה הפוך מהמתבקש ונגמר כפי שנגמר. אני מדבר על זה כי עברי הזכיר את זה, וזה היה באמת נקודת מחלוקת, שבניגוד לסיפור על הדינרים שנגמר תוך חצי דקה, הסיפור הזה לקח כמה זמן בשביל להיגמר כמו שהוא נגמר. אנחנו התכוננו הרבה מאוד זמן כשיש בטייסת, בהתחלה זאת היה רק 117, כי הטייסים של 110, היו אצלנו, אחר כך הם הקימו את הטייסת, והיא עדיין לא הייתה מבצעית, לקח זמן בערך במאי, ש-110 הפכה מבצעית, וקיבלה פעמים משל עצמה, אבל הקטע הראשון, החודשים הרבים הראשונים שאנחנו התכוננו, אילן רמון היה קצין הניווט, והוא, כשאני חזרתי מעיר עם המשימה בגדד, אז אני נתתי לו כמובן לעשות חישובי הדלק קצין ניווט של הטייסת, ולשרטט את המפות ולראות מה הדבר הזה אפשרי. כי עברי שאל אותי לא איך, אלא אם, בגלל הסיפור של התדלוק באוויר. אם אין תדלוק, אז בהחלט יש שאלה אם הדבר הזה ניתן לביצוע. כלומר, ברור שאפשר להגיע לבגדד, שאלה אם אפשר גם לחזור. ואילן רמון עובד על הדבר הזה כמה וכמה שעות, וחוזר אליי עם החיוך הזה שלו, שמרבה הצער היום כל העולם מכיר אותו, כמעט אפשרי, הוא אומר לי. אנחנו התעסקנו הרבה זמן עם למחוק את הכמעט הזה, כמו שעברי הזכיר, כמו ש... בטח בין ישראל ידבר אחר כך. קודם כל זה הקטע של הפריסה ליציון, וגם זה כמובן לעקוף את המקמים שהירדנים שלא לבוא מעל ירדנים, אומרים מרמת דוד, שזה ברור שזה לא הגיוני. והתדלוק החם, מה שחלק גדול מהאנשים פה יודעים, להישאר מחובר למחליות הדלק לברזרים, אדם רע ממש,
לא המציאו את זה בשביל המבצע הזה, אבל עשו את זה לעתים רחוקות, כי יש בזה גם סיכון מסוים. והדבר הכי חשוב, והכי קריטי, מה שבאמת עשה את ההבדל, וזה מה שהאמריקאים לא האמינו, תכף אני אספר על הקטע הזה שהם לא מאמינים, זה להשליך את המכלים הנתיקים, ברגע שנגמר בהם הדלק, שזה בערך חצי שעה אחרי המראה, אם אני זוכר נכון, כי הם, למזלנו, אלה שמעבירים ראשונים את הדלק. ברגע שאתה משליך את המכלים הנתיקים הריקים, הגרר של המטוס גם המשקל, אבל בעיקר הגרר מאוד משתנה לטובה, וזה מה שעושה את ההבדל. הדבר הקטן לכאורה הזה. ולא היה לנו אז מטוסי F-16 מוכשרים במרכז ניסויי טיסה של חיל האוויר, כדי לבדוק את זה ולראות שהדבר הזה שכתוב בספר, במפורש אסור לעשות אותו, כי זה מטוס קטן, המכלים הנתיקים שתלויים מתחת לכתפיים, הם קרובים מאוד לפצצות של הטונה שתלויות שם, וזה פשוט כתוב במפורש שאסור לעשות את זה. צריך קודם כל להיפטר מהפצצות, ורק אחר כך אתה יכול להיפטר מהמכלים. ואנחנו עשינו איזו טיסה אחת, שעשינו זה, אבל אתה יודע, שאתה עושה טיסה אחת וזה עובר בשלום, בים התיכון זה לא אומר כלום. אתה, מה זה אומר? שפעם אחת זה עבר בשלום. ובאמת בדיעבד, הקטע הכי מסוכן והכי מדאיג בטיסה, למרבה הצחוק, זה הקטע הזה שמשליחים את המכלים חצי שעה אחרי המראה בערך, וזה עובר בשלום. אתה רואה את המכלים פוגעים אחד-אחד, כל אחד זורק אותם בזמנו, זה לא ביחד. ופוגעים, כמו איזה ציפור שמטילה ביצים, פוגעים במדבר הזה, והאבק עולה, וזה היה הקטע שהכי חששנו, והוא עבר בשלום. היום כבר בתנאים מסוימים מותר לעשות את ההשלכה הזו, אבל אז היה אסור. וכשהטייסים האמריקאים מגיעים, כמו שעברי קודם אמר, לדבר איתנו על הטיסה הזו, בשביל לשכך את כעסו, אני מזכיר, ומדגיש, זה היה רגן, זה לא היה קרטור. והגינוי באום, והצירת מהזה, ונדמה לי גם ניתוק יחסים בין ה-CIA והמוסד, מיציק בן ישראל ידבר גם על הדבר הזה אחר כך, זה מה שאני יודע, אז עומד מולי המדריך שהדריך אותי שנה קודם בהיל אירפורס בייס ביוטה, ואני מספר לו את מה שעכשיו דיברנו, כמו שאני אמר, והוא לא מאמין לי. אתם עשיתם את זה עם תדלוג באוויר, למה אתם מספרים לנו לא כשם, אנחנו יודעים שפיתחתם בתעשייה האווירית תדלוג באוויר, ואי אפשר הרי לעשות את זה בלי תדלוג באוויר. אז אני אומר לו, קראו לו ג'ון קרי, כמו לו שר החוץ אחר כך, יותר מאוחר, כמה שנים אחר כך. אני אומר לו, ג'וני, הטילוג באוויר עוד לא מבצעי, ולא יכולנו לך כל 82 שהוא יהיה מבצעי, כי ב-82 הקור הזה יהיה חם, ולכן עשינו את זה ב-81 בלי טילוג באוויר, וזה ככה עשינו את זה, אז הוא מסתכל עליי, המדריך שלי, ואומר לי, זאב, אבל כתוב בספר שאסור לעשות את זה. ועכשיו לך תסביר לאמריקאי, שמה שאסור, המילה אסור באמריקאית ובעברית, ישראלית, היא לא, אין לה אותו צבע ואין לה אותו משקל, ובסוף הם האמינו לנו, כי הם הבינו שזהו, זה באמת נעשה בלי תדלוג באוויר. הבחירה של אילן רמון לא רק מתכנן, כלומר מסרטט ומחשב שווי דלק, כי המשך לתכנון של דני סחף וקנטור וכל החבורה של סלע, עם איציק בן ישראל וכן הלאה, הבחירה שלו להשתתף, הבחירה שלי אותו להשתתף בטיסה, היא ממש לא הייתה מובנת מאליה. הפעם הראשונה שאילן שחרר פצצה בשטח אויב, זה היה בבגדד. ומי שנכנס היום ליוטיוב ומוצא שם, אני ראיתי את זה לפני חודש, אני מקווה שזה עדיין שם, את הסרט של אילן רמון מהתקיפה, אז הוא רואה את החוסר ניסיון בפעולה, אז אמנם הוא מכוון מאוד יפה, כי הוא היה טייס נהדר, וכן הלאה וכן הלאה, כולנו יודעים, לא במקרה היה האסטרונאוט הישראלי הראשון, אבל כשהוא יוצא מהפצצה, הוא פועל, כמו שהיה כתוב פעם בתל-נוף, אני מניח שזה תרגום מאנגלית, על, שבית ספר לטיסה עוד היה בתל-נוף, בשנות ה-60, היה כתוב שם באותיות גדולות מאוד על אחד הבתים של בית ספר לטיסה, זה שאינך רואה הוא שיפילך. ועל זה אילן חשב, והוא שובר שם, כי לא יכול להיות שמרחב המפיק אחד. הרי זה לא הגיוני. זה שאנחנו לא ראינו במקם עם אף מטוס מעל בגדד שהתקרבנו, אז כל אחד חשב שהמקם שלו לא בסדר. הרי זה לא יכול להיות שהמטוסים מעל בגדד. יש מלחמה. וזה באבירה שלהם, זה לא דימונה שנמצאת באיזה אזור מרוחק. לא יכול להיות שהם נוסעים מעל בגדד, הם באים מלחמה עכשיו. אז אין מהם פתרון מעל בגדד, אז יש משהו אחר. וכל אחד היה בטוח שהמקם שלו לא בסדר. ואילן יוצא מהפצצה, והוא מתמרן, והוא שובר, הוא גם טס משום מה עם מיקרופון פתוח, מיקרופון לא של רדיו, אלא של מה שנקרא הוטמייק, של הקשר פנים, ושומעים אותו נענק, ואנחנו מודיעים, כל אחד מודיע, אחרי שעה וחצי מתחילים לדבר, וכל אחד מודיע במילת קוד, שהוא יצא מההפצצה והוא בסדר, יזמל אחד צ'רלי, נחומי אומר, אשכול אחד צ'רלי וכן הלאה, וכשמגיעים לאשכול 4, שזה אילן רמון, שקט. ואני קורא לו, ונחומי קורא לו, והוא לא עונה. בסוף הוא עונה, אבל אני כבר כמעט קראתי לו בשם שלו, כי חשבתי, אם אני אקרא לו בשם שלו, אילן אולי במקרה הטוב, שהוא עדיין איתנו.
הנחיתה ברמת דוד אחרי השלוש שעות טיסה האלה וטיסה מיציון לרמת דוד, אנחנו היינו בטוחים בתמימותנו שאנחנו הולכים לישון. לא הלכנו לישון, אספו אותנו לשדה דוב לתחקיר תחקיר לאומי כזה, פורו מצומצן, כן, אבל עדיין ניסינו לקצר אותו, בוצע לפי פעימם, ואין פה מה לדבר, כי העיראקים לא נגרש, וכן הלאה וכן הלאה, והיה צריך להחזיר את הדינרים. ועכשיו אנחנו מחזירים את הדינרים, לא היה מספיק אומץ לבקש דינר אחד מזכרת לכל אחד, אז היה לי אומץ רק לבקש דינר אחד לאלבום של 117 ו-110, ואפילו 203, כי היו אותנו טייסים, שכבר עמדו להקים את טייסת הנץ השלישית בדרום, ושמי גולן, שתכף נספר על איך מתחיל מבחינתו הסיפור הזה, ניגש אליי בפרצוף נבוך ואומר לי, חסרים לי יותר משלושה שטרות. יש פה מישהו בצופים שיכול לספר לנו, אחר כך אם הוא ירצה, איפה היה השטר החסר. אבל הסיפור של שמי גולן מתחיל קצת קודם. הוא מגיע עם המזוודה עם הדינרים לעציון, וכמו בפיליטונים של פרנק שון, המזוודה נפתחת בטעות והדינרים מתפזרים על האספלט. והקצין הטכני של מחומי עוזר לו לאסוף את השטרות, ואז מתגלה לו, כשהוא מסתכל על השטרות, שאנחנו לא טסים דרומה לבאבל מנדל, כמו שניסינו למכור להם, לטכנאים שלנו, לגפים הטכניים, אלא טסים מזרחה, כי לעיראק. ואז שהוא שם את הקסדה על הראש של אמיר נחומי, מפקד טייסת 110, הוא לוחש לו באוזן, תמסרו להם דש מהחבר ברמת גן. אז זה הסיפור של שמי גולן, ואולי חבל שהיום הוא איננו, אבל אני שוכנע שיצא בן ישראל להשלים את החלק שלו כמו שצריך. אני הייתי מאוד מופתע למחרת, כשהתברר לי שהייתה מסיבת עיתונאים, ושסיפרו את זה, כי הרמטכ"ל אמר לנו, רפול, ותכף נדבר על סיפור מאוד משמעותי שקשור לרפול, שהממשלה החליטה, ראש הממשלה, שר הביטחון, זה אותו בן אדם, לא הרבה אנשים זוכרים את זה, הזכרנו את העזיבה של עזר ויצמן של דיין, הוא חשש לתת את התיק הזה למישהו אחר שבסוף הוא נתן לו, ולכן באותה תקופה שאנחנו מדברים עליה של אביב 81, הוא גם שר הביטחון, אז אין לו בעיה של חילוקי דעות בין ראש הממשלה לשר הביטחון, כמו שמקובל במקומותינו. אז הוא, אין לו בעיה, אבל יש בעיה עם ראש המוסד ועם ראש אמן, איתי קודם קצת אולי עם אית בהתנגדות של ראש אמן, אבל ההתנגדות שלו היא מתועדת בכל מיני מקומות, חשש לתגובה אמריקאית, נימוק שאני אף פעם לא כך הבנתי אותו, הבנתי יותר את הנימוקים של ויצמן בעיקר, מאשר את הנימוקים האלה של חשש לתגובה אמריקאית, מה האמריקאים יעשו, אם יש פה באמת איום קיומי, הנימוק הזה נראה משונה. אבל הסיפור של רפול מתחיל קודם. במאי 81 הבן שלו, שהיה טייס כפיר בעציון, יורם איתן, מאבד את השליטה בקרב עיר אימונים על המטוס, בגלל כנראה תימון חריף מדי, נוטש את המטוס מאוחר מדי, כנראה בגלל שהוא הבין שמה שקרה פה זה אשמתו, והוא רצה להציל ונהרג, בגלל נטישה מאוחרת. ורפול יושב שבעה בתל הדשים, ואנחנו בטוחים שהוא לא יבוא, כי הוא יושב שבעה בתל הדשים. ואחרי שאני גומלת את הדריך שהטייסים כבר ידעו בעל פה, מכל החזרות הרבות שעשינו, המודלים הרבים שעשינו כדי להתגבר על הבעיה של הטווח שעברי הזכיר קודם, ותרנו אותה. ועברי אומר את מה שהיה לו להגיד, הטיפ שלו שאני לא אשכח אף פעם, זה שאנחנו נחצה את החוף לא בכיוון שמתוכנה על המפה, אלא בכיוון יותר, קצת יותר דרום, על כיוון סעודיה, כדי שהצופים על החוף, כן, התצפיות שישנם על החוף, יחשבו שאנחנו טסים בכיוון סעודיה, ולא לא הבינו שהכיוון לא לכיוון עיראק, ובאמת המלך חוסיין, שקודם עברי הזכיר אותו, שהיה שם על יחטה וראה אותו, נגיעה דרומית לעקבה, ואנחנו היינו קצת יותר קרובים לעקבה מהמתוכנן, כי בכל האימונים שעשינו קודם, הרוח הייתה דרומית, ואז אמרנו דרומה. אני חושב פעם, הרוח הייתה צפונית, אז אמרנו צפונה, ואנחנו פונים ימינה ועוברים טיפה קרוב מדי לעקבה, לא מעל עקבה, אבל קצת קרוב יותר ממה שמתוכנן, והמלך חוסיין נמצא שם, אף אחד מאיתנו לא, אין לו שליטה איפה המלך חוסיין נמצא, הוא במקרה היה קרוב מאוד, הוא אגב לא זירה נכון את הפטסים. הוא עכשיו זה סקלקים פנטומים, אבל זה לא משנה, הוא עוד לא הכיר את ה-F-16 ו-F-15, והוא מדווח לאמן בירתו, ארבעת אמון, שעברו פה 10 מטוסי קרב ישראלים, 8 סקלקים ושני פנטומים, והאינפורמציה מגיעה לעברי. ועכשיו אתם
מוזמנים לחשוב על הרגע הזה, שדקה ורבע בערך אחרי אמרה, שלכאורה כל ההפתעה הלכה לאיבוד, והנה האינפורמציה, אנחנו ידענו, וזה אחרים מוסמכים להגיד יותר ממני, שיש חילופי אינפורמציה שוטפים כל השנים, כל הזמן, בין בגדד לבין אמן, אז הנה האינפורמציה הזו של המלך חוסיין בכבודו בעצמו, כמו באיזה סרט שהוא נמצא שם בדיוק במקום הנכון לדווח ולקלקל את כל ההפתעה, ועברי מחליט לא להחזיר אותנו ולהמשיך על הרגע הזה. אני הייתי שמח אם הוא היה אומר עוד איזה מילה אחר כך, כי בעיניי זה רגע גדול, הרגע הזה שהוא, אני חושב, ככה הבנתי ממנו משך השנים, הוא באמת נקרא עם העניין הזה להחזיר אותם, לא להחזיר אותם. אולי זה הזמן לבקש מדוד להגיד איזה מילה או שניים בעניין, ואיציק הוא הבא בתור, הוא מתארגן בינתיים. בבקשה דוד. עברי. אני אגב, אם מעט הייתי את זאת, כי היה לי איזשהו שלב. הנה. כן, אתה מוכן להתייחס, דוד? כן, אני מוכן להתייחס, כי כאן דיברתי עם חוסיין אחרי המלחמה. אחרי השלום עם ירדן, דיברנו על זה בחברות רבה מאוד. הדברים האלה, היה לי הרבה ניסיון. אתם צריכים להבין ש... זה לא הטיסה הראשונה שטסים לכיוון בגדד. אנחנו עשינו כל מיני מבצעים לפני כן, סילומים ואחרים. סיפרתי לכם שהפנטומים היו מתדלקים נמוך עם הרקולסים, עשינו הרבה מאוד גיחות בכל מיני מקומות שבהם חלק מזה ידעתי כיצד המקמים שלהם מגיבים. מתי, האם אנחנו מתרוממים כך וכך, מתי מתחילה הזנקה אצלם. כלומר, לנו היה כבר, לי הייתה הכרה מאוד טובה, כיצד מגיבים באזורים האלה, לא עד בגדד עצמה, אבל הייתי אומר באזורים לפחות הקרובים. ואני ידעתי שבירדן, למרות שהיה קו פתוח אז, באותה תקופה היה קו פתוח בין קו אדום, חם, נקראו לזה, בין המשלט של ירדן לבין המשלט של עיראק. וחיכיתי לראות, היות ואנחנו טסים נמוך, טסים מתחת למקם, צריך רק קצבים במצבים האלה, ואתה מחכה מעט ואתה רואה שאחרי חצי שעה, אין תגובה, ובאמת זה מה שקרה שאחרי, נדמה לי כ-45 דקות, הם הודיעו למלך חוסיין שהם לא רואים שום דבר, ואף תנועה לא הייתה בכיוון שלהם, ולכן הם מורידים את הכוננות, הייתה הגברת כוננות בירדן. דרך אגב, אמרתם שלא היו הזנקות, הייתה הזנקת מ-H2 בדרך חזרה, שה-F16 היו בדרך חזרה בגובה, הייתה הזנקה, אבל הייתה מאוחרת, אני מתקן את מה שרז אמר, כי אני הייתי בבור, הייתה הזנקה מ-H2, אבל זה הייתה מאוחר, וידעתי שבהתאם להזנקה הזאת, אין להם סיכוי להגיע אליכם. אותו דבר כאן, הבסיס הרלוונטי זה ה-H3, הבסיס הרלוונטי זה ה-H3, וממנו לא... H3 לא הזניקו, מ-H2 הייתה הזנקה. עד היום אנחנו לא יודעים איזה מה זה היה, אבל הייתה הזנקה משם. אני אומר לכם מה הדברים שלי היו באותו זמן כנתון. רק בזמן שהם היו, כבר חציתם את ה-90 מעלות, ידעתי שאף מטוס לא יכול למהירות סגירה הכי גדולה בעולם, לא יוכל להשיג אותך. כך שלא התרגשתי. אותו דבר כאן, מתוך ניסיון, אתה מחכה ולראות, אין לך מה להחליט מיידית. נכון שאתה מקבל את ההודעה. אתה מחכה לראות מה ההתפתחות. היות וטסתם נמוך, טסתם מתחת למקם. יש סבלנות וצריך לראות מה קורה. זאת הסיבה היחידה שלא החזרתי אתכם. אם אחרי 45 דקות היה מודיעים שישנו שם תנועות, עוד מישהו במצפים ראה, ייתכן שהייתי צריך להחזיר. במצב הזה, פשוט עניין של שליטה אווירית, זה ניסיון. כן, לגבי הקטע הזה של מתחת למקם. לפי כל החישובים של המודיעין שאיציק בן ישראל בטח התייחס לזה אחר כך, הם היו צריכים לראות לנו על מסכי המקם למרות הטיסה הנמוכה, מאוד. לפחות רבע שעה. נשמע את איציק בן ישראל, הנתיב היה עוקף משיק לכל מעגלי המקם בגובה הזה. לפחות לפעמים שאני יודע. והמודיעין אמר, שהם יראו אותנו על מסכי המקם לפחות טכנית, לפחות רבע שעה לפני ההפצצה, ולכן היה ברור שקוטי שואל אותי למה שמונה זה תשובה שלי. מה שאני יודע זה היה בזמן ממש לקראת ההצעה שאתם יעצתם, אז זה הזמן שבו אפשר היה להתחיל לגלות אתכם, לא לפני. אני חושב שזה הזמן לתת לאיציק להגיד את דברו. זביק, יש לך משפט סיום בבקשה? כן, אני קראתי למה זה נקרא פה בחזרה מהירח, הרי אני לא הייתי בירח פעם, אפילו אילן רמון
ידידנו היקר, ואפילו איתן סטיבה לא עומד להיות בערך, והקטע שאני מצטט אותו כשאני כותב על הקטע, זה הקטע שהאסטרונאוט אמריקאי חוזר מהירח, וסיפור אמיתי, זה לא מדיוני, והוא עובר את תקופת ההסתגלות, והוא נוסע למשרד שלו בנאסה, והוא עומד מול רמזור אדום, בדרך למשרד שלו בנאסה, והוא שואל את עצמו, מה לי ולרמזור הזה? אני חזרתי מהירח. אני מציע שעכשיו איציק ידבר. אתה שומעים אותי? כן, שומעים אותך איציק, תנסה להעלות שוב את המצגת. אני מנסה. יופי, הכל עכשיו טוב. בבקשה. אוקיי. טוב, אני, האמת שאני מקווה שלא יהיה לנו פעם הפרעות, וחלק גדול מהדברים שרציתי לדבר להם מוזכרו כאן, רק לפני שאני מתחיל, אני אגיד, שלמיטב זיכרוני באמת הייתה הזנקה מ-H2, לפחות בזמן אמיתי זה מה שאנחנו קיבלנו, אבל זה פרט קטן שלא חשוב עכשיו הרבה לשומעים שלנו. אז הסיפור שלי מתחיל, כמו שנאמר כאן, איזה שנתיים, שלוש לפני התקיפה עצמה, רן גורן, רמ"ח מבצעים, קורא לי, אומר לי, יש משהו סודי, אני לא יכול לספר לך מה זה, אנחנו מקימים צוות תכנון, תבחר מישהו מחקר ביצועים שיהיה בצוות הזה. תראו לי בן אדם שיכול לעמוד בפיתוי הזה ולא למנות את עצמו, אז מיניתי את עצמי, אפילו הוא לא סיפר לי מה זה במקור, זה עדיין היה, לפני שהוחלט, כמו שאיבן סקר את זה, אלוף איבן סקר את זה נכון, זה עדיין היה בשלב של שחלו אופציות שהן גם קרקעיות וכל מיני אופציות, אבל לפני שהוחלט שהמשימה מוטלת על חיל האוויר, זה התחיל ככה, עבר בשלב מסוים, אחרי סינון, להבנה שרק אם חיל האוויר אנחנו רואים לעשות זה. עכשיו, לכל אלה מכם שהם לא, פה אני מסתכל בקהל, אני רואה יורם אגמון וכל מיני יוצאי חיל האוויר שהייתי פעם פקוד שלהם, שלא לדבר על עברי וכאלה, כל אלה שהם לא אומר, אז אני יכול להגיד שבאופן כללי, ענף חקר ביצועים, מה הוא עושה, הוא, המילה חקר ביצועים היא לא טובה, היא תרגום שגוי מאנגלית, Operations Research, זה חקר מבצעים, זה ענף ש... אחד מתפקידיו זה לעזור לתכנון במחלקת מבצעים עם כל מיני מודלים וחישובים מתמטיים ולמצוא אופטימיזציות בין אילוצים שונים. כמובן, זה מובא בסופו של דבר להחלטת המחלקת מבצעים, או במקרה שלנו עד למפקד חיל האוויר, לרמטכ"ל וגם לראש הממשלה אפילו, אבל זה הרעיון הכללי, ולפני שאני עובר להגיד מה היה פה, אני רק רוצה להזכיר שראש צוות התכנון היה דן סחף, שצריך גם להזכיר אותו, דבר שמצליח, צריך תמיד להזכיר מי עמד בראשו. נאמר כאן כבר שנבחרנו כל מיני אופציות, גיא פנטום למשל, שהזכיר אותו עברי, לא רק שהוא צריך תדלוק, הוא צריך תדלוק פעמיים, גם בדרך הלוך וגם בחזור, זאת אומרת, תדלוק לצד אחד לא היינו בטוחים בכלל שזה מספיק, ולעשות תדלוק בדרך חזור זה נראה דבר בלתי הגיוני לחלוטין, לכן נדחפנו לסקיוקים, כי בלב, בפעם ראשונה אתה יכול לבוא לאיזשהו מקום באמצע מדבר שלא מחוסה מקם, ובחושך אולי ולעשות קצת תדלוק, תזכרו שזה מטוסים, הבעיה זה לא מטוסי הקרב המתודלקים, אלא אלה שמתדלקים, אבל בפעם השנייה, אחרי שכבר קרה אירוע וכל העולם יודע, זה נראה כמעט בלתי, בדרך חזור, נראה בלתי הגיוני, בסופו של דבר, אני קורא לזה השגחה עליונה, אלוף עברי אמר בצדק, שהאיראנים, המלחמת עיראק-איראן מאוד השפיעה על זה, הוא רק שכח להגיד שההשפעה הייתה בזה שהמטוסי F-16, שיצרו אותם עבור האיראנים, בגלל המהפכה, אפשר למכור אותם יותר לאיראנים, המהפכה, אתם זוכרים, הייתה איזה שנתיים קודם, ואנחנו, אני תמיד אומר מפקד חיל אוויר, כמובן יחד עם שר הביטחון ככה, עזרנו לאמריקאים לקבל את המטוסים האלה במקומם, לכן הכל היה כזה חפוז, ולכן גם בסוף ביצענו משימה עם מטוסים שהיו משהו כמו שנה או פחות בחיל האוויר, עם מעט מאוד שעות טיסה, זאת אומרת הכי הרבה שעות טיסה היו לאלה שנשלחו לאמריקה כמו רז ונחומי והוזכרו שמותיהם. אותו רמ"ח מבצעים רן גורן שמינה אותי להשתתף בצוות הזה, נסע ללמוד תואר שני בחיל האוויר במונטריי, ואז הייתה התקיפה האיראנית הזאת שלדעתי מאוד קריטית להבנת התכנון,
האיראנים תקפו עם רקטות, שזו תקיפה שעושים אותה בדרך כלל ביד מאוד נמוך, מאוד שטוח, ונכשלו כמובן, אבל כתגובה לכך הם בנו חומה ענקית, הם זה העיראקים, בנו חומה ענקית סביב הכור, שכמו שנאמר פה, נדמה לי שעברי הזכיר את זה, זה גם עזר לנו באיזשהו מובן, גם הפריע לנו באיזשהו מובן, זה עזר משום שמרחוק מאוד אפשר היה לראות את היד, אבל זה גם הפריע משום שעל החומה הזאת הם הציבו נונם, הרבה מאוד, גם תותחי נונם, מה שאנחנו קוראים גנדישים, וגם טילי כתף. והביאו חטיבת S6, 5 סוללות S6, הביאו אותם, שלא היו קודם במקום הזה, הביאו אותם להגן על רובע טוויטה, ששם היה ממוקם הכור הזה בבגדד. מה שאתם רואים פה בתמונה זה צילום של הכור שקיבלתי שנים אחרי זה מאיזה ביקור בפריז, בכלל הרבה חומרים קיבלתי אחרי זה, אתם יכולים להשוות את הצילום הזה לציור שעשה אחד מהטייסים שטסו במבצע, זה נחומי במקרה הזה, ציור של איך זה ייראה מפחות או יותר מנקודת המבט של הכיוון שממנו בסופו של דבר תקפנו, למה דווקא מהכיוון הזה ולא מכיוון אחר, אני תכף אגיד, אתם יכולים לראות שזה מודיעין, היה לנו לא רע. היה, כמו שאמרתי גם, אם זה בגדד, זאת העיר בגדד, זה, השחור פה זה כל הריכוזים הזה, כל הסימנים האלה פה המשולשים וככה זה סוללות טילים, ופה יש 5 סוללות טילים שהציבו אותם סביב המתקן של הכור ברובע טוויטה, נוסף לעוד כמה סוללות שישנם כאן, שהיו שם קודם, תפקידם היה להגן על העיר בגדד בכלל. נדלג על כל הדברים האלה, ופה אני רוצה להגיד משהו מאוד עקרוני. אתה רוצה את קוף קור, קודם כל אתה צריך לדעת מה אנחנו עושים שאחרי זה הוא יושמד. זאת אומרת, עברי תיאר יפה את הוויכוחים שהיום זה 5 שנים ייקח להם, 10 שנים, כן, היו כל מיני ויכוחים, אבל קודם כל התקיפה צריכה להצליח, אחרת כל העניין הזה לא שווה כלום. מה צריך לעשות בקור כזה בשביל להשמיד אותו? אז הדבר הכי טוב שאפשר, פה למטה, לא יודע אם אתם רואים, פה למטה יש קופסת בטון של בערך 2x2x2 מטר. עובי הקיר הוא 2 מטר והחלל הפנימי הוא 2x2x2 מטר. היא נמצאת בגובה של איזה 30 מטר מתחת לגב. עכשיו, האדמה, פני האדמה הם פה בערך, באמצע. תרומם, עוד... זה מישהו אחר מדבר? שומעים אותי דרך אגב? שומעים אותי? כן, שומעים אותך. אוקיי, רק שיענו לי, כי אני לא יודע. האדמה היא בערך באמצע פה של הציור הזה. זאת אומרת, כל החלק שהוא מתחת לקו הזה בערך שאני מצייר עכשיו, הוא מתחת לאדמה, וכל החלק הזה הוא מעל האדמה. הבניין עצמו, הליבה הזו נמצאת 15 מטר מתחת לאדמה, ו-20 ומשהו מטר הבניין מעל האדמה גם. עכשיו, תיקחו את הליבה, תוציאו אותה, תשימו אותה בבלומפילד, 2x2x2 מטר, ותנו לטייסים שלנו להפציץ אותה, בכלל לא בטוח שפוגעים בה, כן? זאת אומרת, לפגוע, תזכרו שאנחנו מדברים על מטוסים, אומנם כבר עם מחשבים, זה ה-F-16, אבל דיוק הפגיעה הממוצע היה משהו בין 10-15 מטר. איציק, אנחנו לא רואים את זה בדיוק, אתה יכול לעשות מסך מלא כדי שנוכל לקבל את ה... מצד ימין, לך ימינה... כן, למטה, לך למטה, בבקשה, למטה, למטה, לא, בסרגל הזה למטה. אבל בסרגל הזה למטה, הסרגל משום מה לא... כאן שיש לך את הגדלים, 92%. אני יודע בדיוק איפה הדבר הזה, רק הוא חתוך אצלי בצוגה. טוב, אנחנו לא רואים כל כך, אוקיי. כן, אני יודע, אבל זה מה ששאלתי קודם. אוקיי, טוב. רגע, אולי אני יכול לצמצם את התמונה, לא, זה גם לא ילך לי. אתה יכול לעשות על ה-X מצד ימין למעלה, ואז זה יגדיל את המסך. אפשר לראות סרגל ויו למעלה. אה? אני לא מצליח. אני אגדיל את זה ככה, אוקיי. טוב. אה? ככה. בסדר. יותר טוב. הליבה היא פה? כן, פה בצד כתובים לכם, המינוסים זה מטרים מתחת לאדמה, ומעל אפס, אתם רואים, זה פלוסים, זה פלוס 21, כן? מינוס 15 עד פוס 1 זה 30 ומשהו מטר. תיקחו את הליבה, תוציאו אותה מהקור הזה, שימו אותה על מגרש כדורגל, תבקשו לפגוע בה, הסיכוי הוא קטן. זה לא דבר פשוט לפגוע בכזה דבר קטן. איך אנחנו גורמים
וזה שפוגעים במשהו שגם מוסתר, והוא במבנה, והוא מתחת 15 מטר מתחת לאדמה, איך עושים את זה? זה סוגיה מספר אחת. והסוגיה מספר שתיים, וזה בדרך כלל שני התפקידים המסורתיים של חקר ביצועים בתוך הצוות תכנון, סוגיה מספר שתיים זה לא איך משיגים מקסימום נזק למטרה, איך מבצעים את המשימה, אלא איך עושים את זה במינימום היפגעות למטוסנו. והרבה מאוד פעמים, שני הדברים סותרים אחד את השני, ואתה צריך למצוא איזה אופטימום ביניהם. כאן אולי רואים את זה עוד קצת יותר טוב, זה מהציור שקיבלתי מהצרפתים איזה כמה שנים אחרי זה, אתם רואים שציור שהיה לנו, והציור הזה הוא דומה מאוד. אפשר להשתמש, שיש לך מטרה קטנה מאוד, אתה יכול להשתמש בחימוש חכם. אלא, שאני מזכיר לכם שזה 81, היה לנו כבר חימוש חכם, אבל לא אמין מבחינת טכנית, מחייב הרבה מאוד מגבלות, זאת אומרת, הרבה, מקטין מאוד את החופש המבצעי, מגדיל את הסיכון של המטוסים, ומהר מאוד אמרנו, אם נגיע למסקנה שאנחנו יכולים לבצע את המשימה בפצצות טיפשות, אז, זאת אומרת, לא מתבייתות על המטרה, אז אנחנו מעדיפים את זה, נותן לנו הרבה יותר דרגות חופש. כמה פצצות יכול מטוס לסחוב? אז אתם צריכים לזכור שקודם כל זה, דובר פה הרבה על הדלק. הוא צריך את רוב התחנות הכבדות שלו לשים שם מכלי דלק. אחרת אנחנו בכלל לא נגיע או שלא נחזור מהמטרות. אתה צריך גם איזה טילי אוויר אוויר להגנה עצמית. הוא צריך לסחוב גם עוד דברים אחרים כמו מוץ, דברים שעושים נגד הנעילת מקמים על המטוסים. בסוף יש לך שתי פצצות למטוס, אז השתי פצצות הכי כבדות שהיו לנו, כל פצצה זה טונה, וזה שתי פצצות למטוס, השאלה עכשיו הגדולה היא, עם שמונה מטוסים שמכוונים בעין, לא חימוש חכם, פוגעים באיפה שנגיד להם בבניין הזה, יכולים לגרום לזה שהקוב באמת יושמד, שאלת השאלות. אז אני לא... דובר פה דרך אגב על האימונים, על המודלים שעשו אמריקאים, דרך אגב, האנשי התחזוקה שהיו בארץ, עזור לנו לקלוט, התלוננו שכל שעה טיסה שאנחנו רושמים ביומנים, אצלהם זה המטוס, פה, המטוס מתבלה כמו זה 3 שעות טיסה בזה, כי לא רשמו את הרישומים הנכונים בשביל לא לזה. פה אני מראה לכם קטע ממכתב, אני שם אותו רק בשביל הטכנולוגיה, שתראו מה הייתה הטכנולוגיה של המכתבים שהוצאנו שם. א', כמו שאמר אלוף עברי, באמת אתם רואים, שקראו למבצע הזה גבעת התחמושת. ב', תראו למשל, כתבתי את המסמך הזה בינואר 81, אבל עד שהוא יצא היה פברואר, אז מה עושים? זה לא כמו היום שאתה עושה בוורד. זה הכל בהדפסה, בטכנולוגיה של פעם, לוקחים עת, מוחקים בינואר, כותבים פברואר, רק תראו את הטכנולוגיה. המסמך הזה הוא מופלה למפקד חיל האוויר, ולכל דרג המבצעי שמתחתיו, ושבו מסבירים את מה המסקנות שלנו לגבי שני הדברים שאמרתי. איך גורם לכך שאכן המטרה תושג, הקור יושמד, ואיך עושים מינימיזציה להיפגעות של מטוסנו. אני לא אעבור פה על כל הזה, גם תראו את הטכנולוגיה של המתמטיקה, כן, הכל בעת. איפה שצריך משהו זה עת, איפה שצריך ציור זה בעת, אבל פה יש לכם את הבעיה. הנה המבנה, הקוטר שלו, של הקור הזה, הוא 32 מטר, זאת אומרת, הרדיוס 16 מטר. תעשו את החשבון הטריגונומטרי הפשוט, פצצה נכנסת פה, לפי מה שתכננו לעשות, זה לבוא נמוך, זאת אומרת, אתה לא יכול לתרום גבוה מדי, אז הזווית הפגיעה בקרקע היא כ-45 מעלות. אחרי בערך עשירית שנייה, הפצצה שפוגעת במרכז הזה, תצא ממנו, מהמבנה. זאת אומרת, אז נשים מרומים שהתפוצצו בפנים, אז זה צריך להיות פחות מעשירית שנייה. אבל אם הם יהיו פחות מעשירית שנייה, אז הם התפוצצו בגובה של איזה 20 מטר מעל הליבה שהיא למטה. אז הנזק לא יהיה רציני. מה עושים? זאת אומרת, זה נראה פשוט. אומרים, באים, זורקים צרצה וככה, מה עושים? הקור נבנה היטב. ואז התחלנו לחפש נקודות תורפה אחרות בזה, צריך ללמוד קצת מה זה קורים, חדר בקרה, מכשירים, אמרנו, כן, לא נהרוס את הליבה, אבל נהרוס את תפקוד של הקור לכל כך הרבה זמן, שלא יהיה כדאי לחדש את הדבר הזה. ובסוף הגענו לדבר הבא, הוא מתואר כאן, אתם לא חייבים לקרוא, זה חלק הכל מאותו מכתב, רק להראות שאני לא ממציא דברים. אמרנו ככה, לא נכוון למבנה פה למעלה, לזה, נכוון פחות או יותר לחיבור של המבנה עם הקרקע. ואז הפצצה תבוא, היא תחדור את הקיר החיצוני של המבנה, אפשר לעשות חישוב שהוא נעשה במסמך הזה,
כמה מהמהירות שלה היא תאבד. היא תעוף, תפגע בקיר הזה הפנימי, פה יש קירות פנימיים. היא תאבד עוד קצת מהירות, עכשיו היא תחדור את התקרה, כל פעם שהיא פוגעת באשו, היא צריכה לחדור אותו, תחדור אותו, היא תאבד עוד קצת מהמהירות, כן? יותר, עשינו את החשבון שיותר מחמישה קירות, היא לא יכולה, לא יהיה לה מספיק אנרגיה בכלל לברוח מהמבנה, ואז זה אומר שהיא נופלת למטה, לחלל המרכזי. מה זה החלל המרכזי? זה החלל שבתחתיתו נמצאת הליבה הזאת. זאת אומרת, כתוב פה, אתם רואים בסוף מסקנה, חלק מהפצצות עם השעיה ארוכה, זה בתנאי שניתן להם מרומים שלא יפוצצו אותם מיד בפגיעה. עלולות לצאת מהמבנה, להערכתי רובן תישארנה בתוך המבנה, כך או כך תיווצר התרכזות של הפצצות הללו בחלקו האחורי של המבנה המרכזי, ליד הקיר הרחוק מכיוון התקיפה למטה. כן? ועכשיו אם אתה יודע איפה הליבה, אתה יכול להשתמש בזה בשביל להגדיל את הסיכוי. בסוף זה כל עניין של סיכויים. ולכן נקודת המכוון צריכה להיות בערך פה, ופה החישוב בסוף, אני אדלג על כל הזה, והחישוב אמר, ואני זוכר עד היום את השיחה שבה הצגתי את זה, את הדיון אצל עברי, שבה הצגתי את העברי כמחה, הצגתי לו את זה, פה כתוב לכם מה קורה עם מטוס 1, 2, 3, 4 וככה עד 8, מה הסיכוי שהוא יפגע, סיכוי לפצצה אחת לפחות שתפגע במבנה המרכזי, ומה הסיכוי לפצצה אחת לפחות שתפגע בכל המבנה. כל המבנה זה קוד בכלל לעשות ערס בחדר בקרה בדברים האלה, במבנה המרכזי זאת, זה היד שלנו. אתם יכולים לראות שאם אחרי ארבעה מטוסים רביעה אחת, הסיכוי לפגוע מה שאנחנו רוצים הוא כבר 95%. 95% זה יפה. הסתכל עליי מפקד חיל האוויר ככה במבט קהל, ואמר, נו, עושים ככה שתי רביעיות. זאת אומרת, למה שתי רביעיות? לפי הכלל הידוע שיש תקלות באמצע, ויכול להיות שמישהו ייפגע בדרך, והוא יצטרך לחזור, ויצטרך מישהו ללוות אותו, וכך וזה, אתה רוצה בסוף רביעייה שתטיל את הפצצות על הזה, ומדובר פה משימה לאומית, שתי רביעיות. שתי רביעיות כמובן מגדיל גם את הסיכון לנו פי שניים, דרך אגב, זה אלו הם הטייסים, אתם יכולים להשוות את זה וריקחה אז להיום, ואילן רמון פה למעלה, ועכשיו אני מגיע לפרק של ההגנה. כל זה צריך לעשות בלי להיפגע, או עם מינימום היפגעות. כן. טילי קרקע אוויר יש שם שהזכרתי לכם, תותחי נונמם, זה גם 90, טילי כתף ומיירטים. אלה הם הסוגים שצריך לזה. אז עכשיו תראו, זה בגדד וזה הסולות טילים, אנחנו בחרנו בסוף להגיע בסוף בנתיב הזה שמצויר פה, כאן, לעשות, והתקיפה היא פנייה שמאלית, ולתקוף את הקור הזה משמאל, למה? כי כשעושים חישוב, אתם רואים פה יש איזה עזר שאנחנו היינו משתמשים בו, שהוא חושב בחקר ביצועים, שאומר שאם אתה שם את זה על המטרה, את העזר הזה סביב המטרה, רק סוללות טילים שנופלות באזור המקופקב העמוק, רק אלה בכלל, מבחינת הגיאומטריה של העירות, יכולות לפגוע בך. כי המטוסים מתרוממים ועושים פנייה, והטילים עפים בכלל לכיוון אחר. רק סולות טילים באזורים מסוימים יכולות לפגוע בך. אתם רואים שכששמים את השקף הזה על המפה, כל סולות ה-S6, כל סולות ה-S6 הם באזורים הלא מקווקווים. זאת אומרת, הכיוון נבחר, החישוב נבחר, היף, צורת היף נבחרה ככה, בלי שנכנס לפרטים, שמראש הסולות טילים האלה לא יוכלו לפגוע במטוסים. ולכן האיום העיקרי שממנו היה צריך לחשוש יותר, היו שני איומים, אחד, זה אותם תותחי הנונמם, וטילי הכתף שיש על החומה, שהם, זה לא, אני מדבר פה, זה סולות טילים האלה, זה מה שעברי אמר כל הזמן, טקה, אני מקווה שהקהל הבין מה זה טקה, קיצור של טילי קרקע אוויר, כן, זה הסולות האלה, אבל טילי כתף וגנדישים, ותותחי נונמם זה דבר אחר. והדבר השני, פה יש איזה שתי סולות רחוקות, S3 דווקא הם היו, שהם על הגבול של הקו המקופקה, ולכן בשבילהם זוג ה-F15 שטס עם השמיניה הזאת, לא נכנס פנימה לתוך האזור הפנימי שבו בוצעה הפצצה, אלא התרומם בערך במקום הזה שאני מראה פה עכשיו בזה, והפעיל איזשהו למד א' שלא נועד לחסום ממש, המרחקים היו גדולים מדי, את השתי סוללות האלה, אבל נועד להם איזה שיבוש בתהליך ההסקה, בשביל להרוויח מספיק זמן, שאתה לבצע את התקיפה הזו בלי שיפילו אותם. זה היה הרעיון, וככה זה בוצע. פה יש איזה נתיב שלקחתי מספר, הוא לא לגמרי מדויק פה, אין את כל הדבר הזה שמצויר כאן, לא היה, לא יודע מה הוא בדיוק פה, כל הסיפור הזה,
אבל באופן כללי הירידה, כמו שעברית היא, הירידה לדרומה, לים סוף, בחדירה מכאן, כשעושים את החישוב של איפה יש מקמים בדרך, באיפה הם רואים, באיפה הם לא רואים, גובה טיסה מאוד נמוך, עוד חששנו מהלג האחרון שהוא בדלטה, כי הוא, הדלטה היא, אין בה ערים ואין בה דברים מהסוג הזה, לא רואים, אנחנו דאגנו מזה, אבל סך הכל זה עבר שלום. מה קרה? של הדבר הזה, א', לא נורותי לקרקע אוויר, אני מתכוון טקה כבד, כן, לא נורא, הראיתי חסברתי לכם למה, נעילות גנדיש היו, אבל שמנו במטוסים את המוץ הזה שאמרתי קודם, ונורים ששוחררו בלי לחכות לנעילה, שוחררו עם תוכנה שעושה כל כמה זמן משחררת נור בקטע של מוץ, וזה כל הדבר הזה גרם לזה שלא נפגעו, בכלל לא נורו, לא נורה אש אפקטיבית על מטוסנו, טילי הכתף לא פגעו, קראתי פה הוצאה לאורים מיותרת, זה עד היום אני זוכר, בא רלמדן בתחקיר אחרי זה ואמר, העיראקים עשו תחקיר והוציאו לאורג את מפקד ההגנה האווירית שם. אז, וזה עצוב מאוד. ושאלו אותו כולם, למה עצוב? הוא אומר, כאלה אנחנו צריכים שישארו שם. לא מציבים את הסוללות נכון. פה העיגולים האלה שאתם רואים, זה הוצא ממצלמות הכוונת, ההנחיה הייתה לפגוע פה בערך, במקום הזה, בערך באזור הזה, כן? עכשיו, אבל זה סטטיסטיקה, כן? זה, אז איפה פגעו? אם חדי העין שביניכם יספרו, יראו שיש פה רק 7 עיגולים, ולא 8, אחד מהטייסים טעה בזיהוי, ברגע האחרון שאתה מתרומם, מעל כל הזה, עם כל הברדק והלחץ, טעה בזיהוי, תקף מתקן אחר, עברי הזכיר מקודם את המעבדות האיטלקיות שהיו שם, שנים אחרי זה היינו צריכים להסביר שאנחנו לא עשינו את זה בכוונה ולא זה, אבל זה הסיפור של הזה, וזו תמונה שאני קיבלתי אותה, אני לא יודע אם דוד זוכר, מעברי, נתן לו איזה גנרל אמריקאי שנים אחרי זה כמתנה, ככה זה נתן אחרי התקיפה של הזה. אמר פה הרבה על אור ראשון ואור אחרון וכל מיני דברים כאלה, אז רק כאנקדוטה זה נכון, זאת אומרת, תואר פה יפה שאפשר לבחור, אפשר לעשות את הדרך לשם, זה יותר בטוח אם אתה טס בחושך, ואתה מתגלה בסוף באור ראשון, אבל הרבה יותר בטוח אם קרתה תקלה ואתה צריך לחלץ טייס, ועברי אמר את זה נכון, פה מעבר לזה יש גם תכנון של חילוץ, ומתי נכנסים ואיפה נכנסים, ומסוקים וכל הדברים מהסוג הזה, יותר קל לחלץ אחרי בלילה, רק ששכחנו, זה כמו ז'ול ורן ל-80 יום סביב לעולם, כן? שאותה שעה בערך שבה זה נתקף, שעדיין היה אור, כן? אותה שעה בערך גם הייתה מבחינת אור הנחיתה, כי אתה מסתובב, אתה טס בערך במהירות של כדור הארץ, באותה מהירות בערך ובאותו זה, ולכן אתה שומר על שעה די קבועה מבחינת אור, השעה בזה. זה סתם, זה אנקדוטה קטנה, אבל סך זה דבר שהצליח. זה לגבי הגרעין של התכנון עצמו. עכשיו, כל הדברים האלה הם משולבים, זאת אומרת, זה נכון, כל מיני לבלים, כן? זאת אומרת, יש לבל שהוא הלבל המקצועי שבסוף זה הכל, אני לא הראיתי לכם, זה הכל חישובים במתמטיקה ואיך עושים את הדברים האלה, גם בשביל לא להיפגע וגם בשביל להשמיד את המטרה. יש בסוף הלבל, ובדברים האלה הרבה מהם, יצא לי הרבה מאוד פעמים כהייתי רב סרן, ועוד אז, כן, עוד לא הייתי אפילו סגן אלוף, ראש הנחית מצויים, אבל רב סרן, אולי כבר סגן אלוף, לא זוכר, הגבול, הייתי זה, פעם ראשונה בחיים, שאני הולך לדיונים עם כל מיני שרים וראשי ממשלות, בצד, רדים צריך, זאת אומרת, אני לא משתתף בדיון, אבל מקשיב, וחלק גדול מהדברים שאמרו כאן, אני חושב, וזה קושר אותי רגע לעניין האיראני שאתה ביקשת ממני להגיד עליו. אנחנו נשמח אם תתייחס לאתגר התכנוני מול איראן, האם זה דומה למה שעמד... אז תראו, הדוגמה הזאת יכולה להראות לכם איזה לקח כללי ש... שנייה, אם אני יכול, רק לגבי התמונה הזאת, לפני שהיא זזה, התמונה הזאת זה כבר אחרי שהיא מכוסה בבטון, המקום. מה שקרה, שנשארו 2-3 פצצות שלא התפוצצו בתוך הליבה. תוך הקור. הם בהתחלה ניסו להוציא אותם, הבינו שהסיכון גדול מדי, ואז שפכו כאן טונות של בטון, והמתקן הזה נשאר סגור לתמיד. הפצצות האלה הפכו להיות מוקשים, אלה שלא התפוצצו.
וזה לא לקחנו בתכנון. אני לא אמרתי, יש הרבה דברים שלא נכנסתי אליהם, אבל אני אתן לכם דוגמה אחת קטנה, רק שתבינו, זה קשור גם במיוחד לזה, ואני לא יודע אם ניתנו כאן. אחת הבעיות שלנו הייתו, יש שתי רביעיות, כי בדרך כלל חיל אוויר הוא תוקף במבנים, ופה תקפו שתי רביעיות. בדרך כלל אנחנו פותחים רווח בין הרביעיות, כי הרביעה הראשונה זורקת את הפצצות, פצצות מתפוצצות, יש אשן שמחסה את המטרה, הרביעה השנייה היא לא יכולה לכוון כהלכה, נורא רצינו לדייק בדיוק לנקודת מכוון הנכונה, היא לא יכולה לכוון כהלכה בגלל האשן, אז פותחים. עכשיו פה לא יכולנו להרשות לעצמנו שתבוא רביעה, ושתי דקות, שלוש אחרי זה תופיע עוד אחד. כי אם הראשונה הייתה יכולה לנצל את כל הדברים של ההפתעה שתיארתי קודם, השנייה כבר לא. ולכן הרבה מאוד אימונים נעשו בעניין הזה, כמה זמן, איך כל השמיניה הזאת היא כמו מבנה אחד גדול. כי זה כמו רביעה אווירובטית שעושה באימונים במבנה הכנפיים. כמה זמן ואיך מושכים ככה שכל המבנה יהיה במינימום זמן. 45 שניות נתנו. סליחה? 45 שניות נתנו את הזמן של זה. 45 קבענו כיד, וכן, ועשו על זה הרבה מאוד אימונים של השמיניה הזאת, ואכן רואים את הפיצוצים הראשונים, רואים במצלמות של מספר 7 ו-8. כן, זה עוד לא השען שמחסה את המטרה, אלא רק את תחילת הפיצוץ. וכל מיני כאלה סוגיות שלא נכנסתי לכאן, הם חלק מכל העניין הזה, בסופו של דבר, הם, הלקח שלי, וזה לא רק הדבר הזה, הוזכר פה גם הקור בסוריה, ועברי לא אמר, אבל גם הוא וגם אני כבר עכשיו בדימוס, היינו מעורבים גם בסיפור ההוא של הקור בסוריה, כבר כיועצים מבחוץ, לא כמתכננים מבפנים. אני בסך הכל שנותנים לך להעביר משימה ואומרים לו תתכונן, תעשה וזה, הוא ימצא את הפתרונות, הוא יעשה. עכשיו, לכן השאלה אם לתקוף או לא לתקוף באיראן, היא לא השאלה של היכולת שיש או אין ברגע זה לחיל האוויר, כי אפילו אם חסר משהו אז נבנה אותו, אלא השאלה היא הכללית יותר, הגדולה יותר, מה יצא לנו מזה, מה יעצור, מה ככה. ההבדל בעיניי היסודי, הגדול, והוא הוזכר פה, אבל אני רוצה להדגיש אותו, בין שני האירועים הוא, שפה, וגם במקרה הסורי, הם היו תלויים, פה העיראקים, שם הסורים, באספקה מבחוץ. זאת אומרת, לא הייתה לא לעיראק ולא לסוריה יכולת לעשות את מה שצריך, בלי שהביאו לה, במקרה העיראקי, זה קור שהם קנו בצרפת, במקרה הסורי זה צפון קוריאה, בלי יכולת מבחוץ. העיראקים, ואמר עברי בצדק, אחרי ההשמדה הזאת של הקור הזה, פתחו בבניית יכולות עצמיות, הם עשו השערה, לא פלוטוניום, לא קור, כי זה לא היה יכולתן לבנות, אז הם עשו השערה, לא בצנטריפוגות דרך אגב, כי לא היה להם את היכולת הזאת, אלא במשהו דומה לצנטריפוגות, זה נקרא השערה אלקטרומגנטית, זה דומה, אבל זה משהו קצת אחר מבחינה טכנולוגית, וערב 91, מלחמת המפרץ השנייה, כבר הגיעו לתחילת ניסויים ביצור של המתקן הזה שהם בנו, זה נדמה לי שעברי אמר את זה, זה לקח 10 שנים רק לבנות את היכולת, וזה עוד לא הבשיל. כן, ואז קרה 91, ובסוף, ואחרי זה 2003, ובסוף אין סדאם חוסיין ואין גרעין ואין זה כך. זה היה מצב בערך עד 2009-10, כל פרויקט הגרעין שלהם, כל המכונות, הצנטריפוגות שאותם במקור הם בכלל קיבלו מהפקיסטני הזה, מאדון חן הפקיסטני, שעשה את הצנטריפוגות בפקיסטן. כל זה היה תלוי במומחים זרים, בידע זר, ולכן צדק מאוד בגין שאמר, המסר, היה ויכוח גדול, אם אנחנו צריכים להגיד שזה אנחנו תקפנו או לא. אם נאור עוד כאן, הוא עוד יכול לספר על זה קצת פרטים. ניקח אחריות או לא? היו כל מיני רעיונות שזה לא סתם הבינארים האלה, כן, נמחוק את הצבעים מהמטוסים, את הסמלים מהמטוסים. האיראנים, אמרתי לכם, תקפו. דרך אגב, אני מקבל מכתב ממונטרי, אמרתי לכם, רמח מבצעים נסע לזה, הוא יודע שמתכננים כזה דבר, אבל הוא כבר לא בקיא בפרטים, הוא בטוח שהתקיפה האיראנית, זה אנחנו, והתחפשנו לאיראנים. אז הוא כותב לי, כל הכבוד, במכתב אישי כזה, כל הכבוד שהתקבלה החלטה, אבל למה הצלחת? זה הוא כותב לי בזה, כן? לא הבנתי דרך אגב על מה הוא מדבר, כי זה היה במכתב אישי, שהוא חזר לארץ, הוא אמר לי, התכוונתי לסיפור הזה. כל מיני... כמה מילים, איציק, כמה עכשיו, מילים אחרונות. עכשיו, בעניין האיראני, בערך ב-2010, הם חצו את הקו של עצמאות. זאת אומרת, היום, כל מה שהם זקוקים לו בשביל להשאיר אורניום, מ-2010 בערך, כל מה שהם זקוקים לעשות את החומרים הזה, הם יודעים לעשות לבד.
החל מהמכשירים, זאת אומרת, הם בונים את הצנטריפוגות לבד. את הפחחיות שמספקות את החלקים הם עושים לבד. הם עצמאים לגמרי. זאת אומרת, שאתה בא ואתה אומר, אוקיי, אני מוכן להבטיח לכם שאני אשמיד את הדבר הזה, ובמינימום עבדות לקוחותינו, זה אומר רק עיכוב בזמן. אין שום דבר שנשאר רק מזמן, ואז השאלה היא, מה הדרך הנכונה לעכב בזמן? כי יש דרך כזאת, ויש דרך דיפלומטית, וההסכם אמור היה לעכב את זה לפחות ל-15 שנה, ולא ידוע לנו, דרך אגב, עד היום, הפרה אחת שהאיראנים הפרו, אחרי שהם חתמו על ההסכם, לפני שאנחנו, המערב ביטל אותו, זה לא אנחנו, לא ישראל, כן, דברים, זה היה שגיאה אסטרטגית, השיקול הוא אחר לגמרי. זה כבר ממש לא אותו דבר, הם עצמאים. אוקיי, יופי. רק הערה אחת, זוויק רוצה להעיר על כמה דברים שאמרת. זוויק, שני משפטים בבקשה, ונשמע שוב את איציק. קודם כל, עברי אמר שהאופרה וגבעת חמושת היו זהות, אז ב-99% הם היו זהות. היה במבצע גבעת תחמושת טעות במרום, איציק הסביר יפה מאוד כל השיקולים על המרום, רק הם שכחו שבמרום המסוים הזה שהם בחרו, בלי לצבח את הפורום בפרטים הטכניים יותר מדי, אי אפשר לשים את הישעיה שהם רצו שנשים. ואנחנו בהבנותינו במאי לא עלינו על הטעות הזאת, ורק שהשמדנו את הפקודה כמו שהתבקשנו, בדקנו את הכל מההתחלה, אז עלינו על זה שאי אפשר לשים את השעיה הזו, שאיציק אגב הזכיר אותה, עשירית שנייה, 100 מילי שניות, ואז בתחילו אורחים, אמרנו להם, חבר'ה, או שתחליפו את המרום למרום אחר, או שתחליפו את השעיה, אחד מהשתיים. בסוף הפצצנו לא, בסוף הפצצנו לא עם עשירית שנייה, אלא עם שתי עשיריות שנייה. ואם... אוקיי, אז אני חוזר להשלים את הסיפור על רפול, שהתחלתי לספר אותו ונקטעתי באיזושהי שאלה, הסיפור שרפול יושב שבעה בתל הדשים כי הבן שלו נהרג, אבל הוא בכל זאת מגיע. הוא עולה למטוס הקל שעמד לרשותו, וטס לציון ומופיע אחרי שאני גומרת את הדרך, ועברי גומר מה שהיה לו להגיד שתיארתי קודם, וישר הרמטכ"ל מתחיל לדבר על השבי. זה היה ברור שמדבר פה אב שקול ולא רמטכ"ל בכלל. רפול הקשוח אומר ככה, צערי לא היה לנו שכל להקליט אותו, מי שמכם נופל בשבי, שיספר להם כל מה שהוא יודע, מה שאתם יודעים זה כלום, רק שיחזור לי, אני לא אשכח את היחזור לי לזה, שלם ובריא. ואז הוא יורד מהפודיום, האיש הנמוך הזה, העיקר הזה, עובר מאחד לאחד, אחד לאחד, מסתכל למעלה, מוציא תמר, ונותן לכל אחד תמר, ואומר, תתחילו להתרגל, זה מה שיהיה לכם שם לאכול. הסיפור האחרון שאני רוצה לספר, להשלים, זה הסיפור על האגם ועל האי. לא היה אז GPS, כמו שאיציק הדגיש, הוא הדגיש את זה בהקשר של ההפצצה, מה היה, כן היה ומה לא היה. אז אנחנו נבטנו בנבוט אינרציאלי, שבטווח של שעה וחצי יכול להצחף גם 3 קילומטר, שזה, אם אתה לא מתקן אותו, זה יכול להיות די קריטי בהפצצה מהסוג הזה שאיציק תיאר. ולכן בחרנו כמו שמקובל לעשות, לא מצאנו את זה שם במקרה הזה, בנקודה מאוד ברורה שראינו אותה, לא רק במפות, אלא גם את הצלומי הלוויין, שקיבלנו שזה אגם ענקי יותר גדול מהכנרת, ובליבו היא, מה יכול להיות אותו מזה? רצה הגורל, והתצלומי לוויין שאנחנו קיבלנו היו כמעט שנה קודם, משהו כזה, והיה בינתיים חורף גשום, בין 80-81, והאי הזה שהיה הרבה יותר שטוח ממה שהוא נראה בתצלומי לוויין, הוא היה מכוסה במים. ואנחנו מגיעים לאגם הזה, הענק הזה, שראו אותו בפייה, והאי הזה איננו. וזה, כמובן, אם היינו חושבים על הנקודה הזו, היינו, זה בעיקר מכוונת כלפי אנשי המודיעין, מי שהביא את התצלומים האלה, והיינו מצליחים אולי לקבל תצלומים יותר מאוחרים, אז הדפיקות לב הקשות האלה, שאתה מגיע לנקודת הכיוון והיא איננה, היו נחסכות מאיתנו. עד כאן. אוקיי, יופי. תודה רבה לאיציק וגם לזוויק על ההערות האחרונות. אנחנו עוברים לדובר הבא שלנו. דוקטור דן סגיר, הוא חוקר הרתעה הגרעינית של ישראל, עמית במכון דייוויס ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. נושא הדוקטורט שלו היה הרתעה הגרעינית של ישראל והשפעותיה על הסכסוך הישראלי-ערבי משנת 67, ובמסגרת המחקר הזה הוא הגיע למסמכים שנפלו שלל בידי האמריקאים,
פרוטוקולים של ישיבות שבהם סדאם חוסיין מעלה את התגובה שלו, התגובות הראשונות בעקבות הפצצת הכור. אז אנחנו נשמע את מה שדוקטור סגיר רוצה להגיד או יודע על תגובתו של סדאם חוסיין למבצע. בבקשה. טוב, ערב טוב. אני חייב לעשות, זה זום אאוט רגע מהחברים מחיל האוויר, ולהתחבר שנייה לרז שהזכיר את עזר ויצמן. אני לא יודע כמה מהנוכחים על המסך מודעים מי הוא האדם הראשון שאלת הרעיון שכשמדינה ערבית תפתח גור גרעיני אנחנו נפציץ אותה. עזר ויצמן, ישיבת מטכ"ל ראשונה ביוני 67 אחרי הניצחון הגדול, מתנהל דיון ארוך ומעניין, איזה מטרות נשאר לנו אחרי ניצחון כזה גדול? והיה קונצנזוס בחדר שלישראל אין שום מטרות צבאיות whatsoever לנוכח הרחבת הגבולות והעומק האסטרטגי, ועזר ויצמן קם ואמר, רבותיי, למעט מקרה אחד, כאשר במדינה ערבית יהיה או יפתחו נשק גרעיני, אנחנו נלך ונפציץ את זה. לימים עזר ויצמן כשר ביטחון יותר דאג להסכם עם מצרים, אבל זה האירוניה של ההיסטוריה. סדאם חוסיין, כמה הערות מקדימות לפני שאני מציג את התגובה שלו להפצצת הכור. ניתוח השפעת ההרתעה הגרעינית של ישראל על קבלת החלטות של של הנשיא העיראקי הוא היה חלק ממחקר גדול יותר שעשיתי על השפעת דימונה לסכסוך. במקרה העיראקי חקרתי את ביצועי ההרתעה הגרעינית של ישראל לקבלת ההחלטות שלו. המסמכי סדאם חוסיין נתפסו על ידי הצבא האמריקאי ב-2003. אותי כחוקר עניינו המסמכים בעיקר שעסקו בתוכניות המלחמה נגד ישראל, תוכנית הגרעין העיראקית, המערך הכימי והביולוגי, כמובן הגרעיני, וההשפעה של ההרתעה לתגובה על הפצצת הכור, קבלת ההחלטות שלו במלחמת המפרץ וההחלטה לשגר טילים קונבנציונלי ולא כימי במהלך מלחמה ב-91. מה אנחנו יכולים ללמוד מהמסמכים? בשלישי ביוני 1978 היה כנס באוניברסיטת אל-בקר, לימודי ביטחון יש שם, בנושא הסכסוך עם ישראל. סדאם חוסיין היה האיש החזק, הוא היה עדיין סגן נשיא, אבל הוא הציג תפיסת עולמו בצורה נרחבת. בגלל קוצר הזמן, אני מניח שגם הרבה מהמאזינים פה מותשים, אני אסתפק בהצגת הדברים שלו בנושא הגרעיני הישראלי. הוא טוען, קודם כל, רבותיי, עיראק היא היעד המרכזי של הגרעין הישראלי, יותר מהאחרים, יותר ממדינות אחרות, כי אנחנו לא שילמנו מחיר במלחמות שקדמו, לא נכבשו לנו שטחים. והקו האדום של ישראל מבחינתו היא חציית כוחות ערבים את גבולות ישראל לפני גבולות 67, שזה כמובן מבחינת ישראל סכנת השמדה. אז מה המשמעויות, הוא שואל את הקצינים, מבחינת עיראק ושאר מדינות ערב, שלכך שלישראל יש פצצת אטום? תשובתו אחד משמעי, לישראל יש יכולת גרעינית, היא תאיים בשימוש הפצצה כאשר נגיע לקו האדום. איום זה יעצור את צבאות ערב ובכללם את הצבא העיראקי, ואני מצטט. במצבה היום ישראל תופסת את עצמה כניצבת על סף הקו האדום, אפילו עוד לפני שהערבים הגיעו אליו. כאשר הערבים יתחילו את הגיוס, ישראל תודיע להם, אנחנו נטיל עליכם פצצת אטום, ואז הערבים יעצרו או לא, הוא עונה, אם לא יהיה בידיהם נשק אטום, הם יעצרו. במקום אחר הסביר סדאם עד כמה לפי תפיסתו מכריע המונופול הישראלי הנוכחי בתחום הגרעין תקף ביחסי הכוחות, ואני מצטט. אולם כאשר מול האטום של צד אחד אין לצד השני מענה באטום, זה מסיים את המערכה. וכאשר לישראל יש פצצת אטום, לא יהיה קרב ואף חייל עיראקי לא יישאר בחזית, מפני שכל אחד יחזור לעיראק לראות מה קרה למשפחה שלו. התבוסה מנשק גרעיני תהיה מכריעה. מסקנה שלו הייתה שתנאי הכרחי לניהול או להמשך המלחמה עם ישראל, לניהול מלחמה קונבנציונלית נגד ישראל, היא השגת פצצת אטום שתאזן את היכולת הישראלית. מסיבה זו, הוא אומר, הערבים צריכים שתהיה להם פצצת אטום. אם היה בידינו נשק אטומי, היינו שולחים את הצבאות להילחם מבלי להשתמש בהם באטום.
כאשר הם יאמרו לנו, אנחנו נקה אתכם באטום, אנחנו נאמר להם, אנחנו נקה אתכם גם. לקראת סוף דבריו על הצורך בפיתוח מענה גרעיני ערבי או עיראקי, סדאם חושף בפני הקצינים שעיראק הפנימה את המסקנה ופועלת בבניית יכולת גרעינית משלה, נאמץ מדיניות בהתאם למסקנות אלה, נתאים את הכלכלה ואת הצבא כדי שנשיג את היכולת הגרעינית. הוא לא הרחיב, זה מעניין, איך ייראה בעיניו אותו מאזן אימה גרעיני אזורי כאשר הערבים או עיראק ישיגו את הפצצה הנכספת. הוא הסתפק בערכה קצרה. האטום הערבי ישמיד אותם כולם, אבל האטום הישראלי לא ישמיד את הערבי. למרות שבדברים אלה ניתן ללמוד על קשר ישיר לכאורה בין היכולת הגרעינית של ישראל להחלטת עיראק לפנות לפיתוח הנשק, התמונה ההיסטורית, כמו תמיד, היא מורכבת הרבה יותר. מחקר שלי מעלה וגם של אחרים, שהשיקולים שעמדו מאחורי התוכנית לפיתוח נשק גרעיני בעיראק היו רחבים יותר מאשר הסיפור הישראלי, ודומים למדי, דרך אגב, לסיבות שדחפו מדינות אחרות לפנות לגרעין. הרתעה אזורית, יוקרה, מעמד בינלאומי, שיקולים של ביטחון לאומי, ובמישור האזורי הוא תפס את איראן וישראל כמדינות העיקריות העומדות בדרכה של עיראק להפוך למנהיגת העולם הערבי ומעצמה אזורית. המסקנה מקריאה מדוקדקת של המסמכים, מעלה שסדאם חוסיין פנה לכיוון הגרעיני למטרות הרתעה וההגנה על המשטר מצד אחד, מצד שני היו לו גם מניעים התקפיים. סדאם התבטא בבירור על כך שעיראק צריכה נשק גרעיני כדי להתגונן מפני ישראל ואיראן, אבל הוא חשש גם שאיראן תלך לכיוון הזה, אבל אין עדות במסמכים שסדאם שקל לצאת בהתקפה גרעינית ראשונה נגד ישראל או כל מדינה אחרת, לאחר שישיג את הנשק. הוא האמין שהנשק הגרעיני יאפשר לו להוביל מתקפה כלל ערבית נגד ישראל. כמובן באותה תקופה סדאם הגיע לישראל והרעיון היה שלו שהוא יחליף את, שעיראק תחליף את מצרים כמנהיגת העולם הערבי. אגב, נגיע, אני אגיד עוד מילה בסוף על איראן, אבל השילוב הייחודי הזה של השגת יכולות גרעיניות למטרות הרתעה ושמירה על המשטר מצד אחד, מצד שני כתמיכה במדיניות התקפית והרחבת מוטת השפעה של המשטר במישור האזורי, מאפיין במידה רבה את המוטיבציה האיראנית להשגת יכולת גרעינית צבאית, או לפחות למצב את עצמה כמדינת סף גרעינית. בראשית שנות ה-80 נטש חוסיין את התוכנית לצאת למלחמה נגד ישראל, להחליף את מצרים כביכול, ובחר לתקוף את איראן. ההחלטה למלחמה נגד איראן התקבלה זמן קצר לאחר המהפכה האסלאמית, והוא קיווה שהכאוס באותה מדינה, באותה תקופה, תאפשר לו להשיג הישגים מהירים וקלים. בפועל, מהלך זה סיבך אותו במלחמת התשה בת 8 שנים, שהחלישה את עיראק מבחינה כלכלית וצבאית. תוכניות המלחמה שלו נגד ישראל, שכונו בישראל איום החזית המזרחית למי שזוכר, נגנזו באותו עשור ומעולם לא יצאו לפועל. הסיבות הן מעבר לדיון שלנו, אבל באופן כללי אני אציין שמעבר, בנוסף למלחמת ההתשה נגד איראן, עיראק התקשתה לגבש ברית או חזית ערבית משותפת עם סוריה וירדן, חזית המזרחית, וכן המחקר שלי מעלה שההרתעה הגרעינית העמומה של ישראל מילאה תפקיד חשוב בקבלת ההחלטות בבגדד בכל תקופת שלטונו. מכאן ליוני 81. בדיון הראשון, מיד אחרי הפצצה, זה מעניין כי הדיון כונס לנושא אחר וזו הייתה תגובה ספונטנית כזו, הוא טען שהוא העריך שישראל תנסה לפגוע בתוכנית הגרעין של עיראק, והוא לא הופתע, ואני מצטט, ישראל תכננה התקפה על המתקנים החיוניים של עיראק, התקפה שתחצה את הסף של שימוש באמצעים קונבנציונליים. אכן נכון, אני באמת מצאתי מסמך בדיון קודם שבו סדאם מזהיר שישראל עלולה לנסות להשמיד את מתקני הגרעין באמצעות מתקפת נגד גרעינית. ואז הוא אמר, וזה מעניין לדיון פה, אם הם מתכננים לפגוע בעיראק הם יקו לפני 1985. לאחר מכן הם לא יהיו מסוגלים לפגוע בה. דברים אלה של הנשיא העיראקי מאשרים למעשה
את הערכות המודיעין של ישראל וארצות הברית ערב הפצצת הכור בעיראק, ערב הפצצת הכור, שעיראק הייתה במרחק 3-4 שנים מהשגת יכולת גרעינית ראשונית. סדאם העריך נכונה שכל עוד עיראק לא השלימה את בניית היכולת הגרעינית שלה, היא חשופה גם להתקפה מצד ישראל. למרות שההתקפה הישראלית בוצעה ימים קודם לכן באמצעות נשק קונבנציונלי, חזר הנשיא העיראקי באותה ישיבה על טענתו שבגדד עומדת תחת איום של פגיעה גרעינית, ונוותר על הציטוט הזה, כבר כולם עייפים פה. מאוחר יותר התקיימה ישיבה של צמרת המשטר העיראקי לדון במיוחד בהשמדת הכור. ההרצאה הפעם הייתה סדורה, הרצאה שלו, בדרך כלל הוא היה הדובר הראשי ברוב המסמכים, וכללה לקחים ומסקנות להמשך. הנשיא העיראקי פתח ואמר, ההתקפה האווירית על הכור תמוז לא הפתיעה אותנו, ובכל זאת, כאשר זה קרה, זה כאב מאוד. הסיבה היא שהכור תמוז היה פרי המהפכה עליה עמלנו רבות מבחינה כלכלית והשקעת משאבים במשך זמן רב. והוא הציג את זה כעיכוב זמני במאבק רב שנתי והפיתוח הגרעיני העיראקי, והוא טען שהנזקים הם זמניים וחלקיים, בהשוואה ללקחים העמוקים שיופקו ממנה. הלקחים העיקריים הם בתחום הטכנולוגי והצורך לנקוט באמצעי הגנה ספציפית על המתקנים הגרעיניים ומטרות פגיעות אחרות בעולם הערבי, כגון סחרים ומתקנים חשובים שלא יהפכו לטרף קל עבור הישות הציונית. והוא מוסיף, בגין יזם התקפה על המתקנים האלה כדי להגן על הישות הציונית, אבל מה ימנע מעיראק או מכל מדינה אחרת לנצל את ההתקפה הזו והלקחים ממנה בעתיד? להבטיח שישראל לא תוכל להשמיד מתקנים כאלה, מה ימנע מעיראק או ערבים לעשות את זה? מה שהם הרסו היום אנחנו נבנה מחר, ומה שהם יהרסו מחר אנחנו יכולים לבנות מחרתיים. הוא סיים את הדברים בדברי עידוד והרמת מורל. מסיבה זו אני מקווה שלא תתייאשו מכך שאיבדנו נשק מדעי חשוב ביותר, ולמרות הכאב על האובדן, אני יכול לומר זאת על עיראק. אין שום כוח שיכול למנוע בעדנו מלהמשיך בכיוון הזה או מהשגת קדמה מדעית וטכנולוגית. הלקח שלמדנו עד כה, אנחנו, כבר יושם בתוכניות, יהיה האל עמכם, או בעיראקית, אללה מעכם. בשנים שלאחר השמדת הכור, תוכנית הגרעין העיראקית אכן חודשה ושוקמה, ועל פי הערכות מודיעיניות, עיראק עמדה בשנת 1990, שנים ספורות מהשגת יכולת גרעינית צבאית. אולם, החלטה גורלית, של סדאם חוסיין באותה שנה לפלוש לכווית עקב מצוקה כלכלית קשה, הציבה את המשטר העיראקי במרכזו של משבר ומערכה עולמית, שבסופו פורקה עיראק מיכולותיה הגרעיניות והנשק הכימי והביולוגי. בתחילת 1991 יצאה ארצות הברית למלחמה בראשות קואליציה של מדינות לשחרור כווית והחזרת הסטטוס קוו במפרץ הפרסי. במהלך המלחמה, למרות שישראל לא הייתה מקואליציית המדינות, ירו העיראקים כ-40 טילי סקאד לעבר ישראל. הטילים חומשו בראשי נפץ קונבנציונליים. מבחינת מספר האבדות והנסג הפיזי, הפגיעה בישראל הייתה שולית, למרות המשמעות האסטרטגית החשובה של ירי מצד מדינה ערבית לעבר מרכזי אוכלוסייה בישראל. זה היה המקרה הראשון מאז מלחמת העצמאות. אבל חשובה לא פחות הייתה הימנעותה של בגדד משיגור טילים בעלי ראשי נפץ כימיים שכן היו ברשותם, למרות שלא היינו בטוחים באותה תקופה. גם במקרה הזה, לפי הממצאי המחקר שלי, ניתן לקשור את ההחלטה העיראקית ליכולותיה הגרעיניות של ישראל. כחלק מתנאי הכניעה בסוף המלחמה, נאלץ משטרו של סדאם חוסיין לחשוף את יכולותיו בתחום הנשק ההשמדה המונית, להשמידו, בכפוף למשטר הפיקוח של האום. המדיניות האמריקאית הנחושה לפרק את משטרו של סדאם חוסיין בתקופת הממשל ג'ורג' בוש האב ב-91 ועשור מאוחר יותר, בנו ב-2003, שירתה את האינטרס הלאומי של ישראל, שדובר פה רבות, למנוע את הפיכתה של עיראק למדינה גרעינית. מנגד, כיבושה של עיראק ערער את מאזן הכוחות במפרץ הפרסי ואפשר את עצמותה של איראן שהפכה בשני העשורים האחרונים לאתגר האסטרטגי המרכזי שעומד בפני ישראל.
דן, יש לך שתי דקות לסכם, אוקיי? דקה. בדקה שנותרה לי, אבנר כתוב, הערה על איראן והמאמצים למנוע את הפיכתה למדינה גרעינית. אין חולק, בוודאי לא הערב, שדוקטרינת בגין על מרכיביה השונים היא מדיניות נועזת ביותר. מסיבה זו חשוב להפעיל אותה בחוכמה, בצניעות ובזהירות הראויה. כדאי לנו שלא לשכוח שבסופו של יום ארצות הברית הגדולה היא זו שפרקה את סדאם חוסיין מיכולותיו הגרעיניות. המאבק הארוך שטרם מסתיים לעצירת תוכנית הגרעין האיראנית חשף בפנינו את מגבלותיה של דוקטרינת בגין, שהוזכרה פה גם על ידי אריה ואחרים. הנסיבות הבינלאומיות במקרה האיראני הן מורכבות הרבה יותר, לטוב ולרע. האתגר המבצעי, גם זה הוזכר הערב, שעומד בפני תקיפה צבאית מוצלחת של המתקנים באיראן, הוא עצום. אני לא מזלזל מהאתגר לפני 40 שנה. הסיכונים שניצבים בפני ישראל במונחים של עלות תועלת בעקבות תקיפה כזו הם גדולים עשרות מונים בהשוואה למקרה האיראקי. מקבלי החלטות בישראל צריכים, ואני אומר את זה מהכיסא הנוח של איש אקדמיה, לשקול היטב את הסוגיות האלה מצד אחד, במקביל להתחיל לחשוב ולתכנן את היום שאחרי. השאלה מהם המשמעויות האסטרטגיות מבחינתה של ישראל, במידה והמאמצים ייכשלו ואיראן תהפוך בכל זאת למדינה גרעינית, היא נושא חשוב לכנס אחר. אני אסיים את דבריי בנימה אופטימית משהו. ישראל של היום היא מעצמה אזורית חזקה, זוכה לתמיכה אמריקאית ובינלאומית רחבה בכל הקושור לנושא האיראני. במונחים של הרתעה גרעינית מול מדינה גרעינית, מצב שמכונה מאזן אימה גרעינית, הצוללות שישראל רוכשת מגרמניה ב-25 שנים האחרונות, נועדו לספק בדיוק את המענה למצב הזה, שמתקיים דרך אגב, כבר כמה עשרות שנים בתת היבשת ההודית בין הודו לפקיסטן. תודה רבה. יופי, תודה רבה דן. אנחנו מגיעים לדוברת האחרונה שלנו, last but not least. דוקטור תמר אוסטובסקי ברנדס, היא מרצה בכירה בפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. מחקריה עוסקים במשפט הבינלאומי ובפרט בממשק בין המשפט הבינלאומי לדין הישראלי. דוקטור אוסטובסקי תעסוק בשאלה המשפטית ובאופן שבו המבצע השפיע על המשפט הבינלאומי. בבקשה, תמר. תודה, אבנר. שומעים אותי? כן, כן. אוקיי. אז לפני שאני אתחיל, כמה מילות הקדמה, ואני רואה שכולם עייפים, אז אני אקצר, אני אפילו לא אשתמש ברבע שעה שלי, אני אנסה לקצר. כשאבנר ביקש ממני לדבר על הזווית של המשפט הבינלאומי, על הפצצת הכור בעיראק ועם הפנים קדימה לפעולה אפשרית באיראן מפרספקטיבה של המשפט הבינלאומי, שאלתי אותו אם הוא בטוח, ואם הוא חושב שזה רעיון טוב. והסיבה ששאלתי אותו אם הוא בטוח זה כי אמרתי שהערב הוא ערב חגיגי, ואנחנו מתכנסים לדבר על פעולה שבקונסנזוס, כפי ששמענו כאן, בקונסנזוס שהיא פעולה מוצלחת, ואנחנו מסכמים אותה כפעולה שהיא פעולה מוצלחת, ואני לא רוצה להכניס את הזווית של המשפט הבינלאומי, ואת השאלה מה אומר המשפט הבינלאומי על פעולה מסוג זה, ולהכיר את האווירה כך, ואת האווירה החגיגית. ואבנר אמר לי, לא, אני חושב בכל זאת שצריך גם לתת את הזווית הזו, והשתכנעתי. והסיבה שהשתכנעתי היא לא רק כי אני חושבת שזה חשוב מאוד לנתח בדיעבד בפרספקטיבה של 40 שנה, האם פעולה שנעשתה לפני 40 שנה הייתה חוקית מבחינת המשפט הבינלאומי, אלא כי גם אנחנו מסתכלים קדימה ומדברים על פעולה אפשרית באיראן, ואני חושבת שצריך להבין מה המשמעויות או מה אומר המשפט הבינלאומי על פעולה כזאת. ואני חושבת שהתפקיד של המשפטנים פה בסיפור הזה הוא תפקיד מאוד מסוים. ואני חושבת, יש איזושהי גישה, בעיקר בימים אלה, לא קשורה בהכרח למשפט בינלאומי, שרואה את התפקיד המשפטי של המשפטנים כתפקיד של לאפשר, ולאפשר פעולות ולומר, להסביר למה פעולות הן חוקיות. אבל אני תופסת תפקיד של המשפטנים אחרת,
ואני חושבת שתפקיד המשפטנים הוא להציג את המשפט כפי שהוא, ואני חושבת שהשאלה האם פעולה היא חוקית גם תחת המשפט הבינלאומי היא שאלה שונה מהשאלה האם היא מוצדקת, האם היא נכונה, האם היא מוסרית, האם היא חשובה. כל אלה שאלות חשובות ולגיטימיות, אבל הן שאלות שונות מהשאלה האם הפעולה היא חוקית, זאת שאלה אחרת. ואני חושבת שצריך גם להבחין בין השאלה, וזה אני תמיד אומרת לסטודנטים שלי, ויש פה סטודנטים מצטיינים, בין דין מצוי ודין רצוי, וזוהי הבחנה חשובה למשפטן. אנחנו צריכים לדעת להציג את הדין כמו שהוא, ולהגיד זה מה שאומר הדין שיש לנו עכשיו, הכללים המשפטיים הקיימים כרגע, ואנחנו יכולים להעביר ביקורת על הכללים האלה, ולהגיד הם לא טובים, הם לא מספקים, הם לא נותנים מענה לסיטואציה, במקרה שלנו הם לא נותנים מענה לאיומים של יש על ישראל, that being said, אלה עדיין מה הכללים אומרים. ולכן אם עולה טענה שיש פה הפרה של הכללים בדיעבד, עדיף שנדע את זה מראש ולא נופתע. עכשיו, אחרי כל ההקדמה הזאת, אני חושבת שאתם כבר מבינים לאן הדברים הולכים. וכשאני שואלת, האם מבחינת המשפט הבינלאומי, פעולה מהסוג הזה היא פעולה חוקית? התשובה היא שגם על פי המשפט הבינלאומי, כפי שהיה קיים לפני 40 שנה, פעולה כזאת אינה פעולה מותרת, וגם על פי המשפט הבינלאומי, כפי שהוא קיים היום, החוקיות של פעולה כזו מוטלת בספק, שזו דרך עדינה להגיד שהיא ככל הנראה פעולה אסורה גם תחת המשפט הבינלאומי הנוכחי. ואחרי ששמתי את הדברים על השולחן, אני רוצה טיפה להרחיב וטיפה להסביר. למה אני מתכוונת שאני מדברת על המשפט הבינלאומי? מה הם הכללים שחלים פה? למה אני מתכוונת? מאיפה מגיעים הכללים? למה הם מחייבים וכן הלאה? המסגרת הנורמטיבית שחלה פה, זאת אומרת, הכללים המשפטיים שחלים על הסיטואציה, הם הכללים שקבועים במגילת האום. מגילת האום היא האמנה המרכזית, היא המסמך המרכזי שמסדיר את כל הנושא של שימוש בכוח צבאי בזירה הבינלאומית. הסעיף המרכזי במגילת האום שעוסק בסוגיה הזאת הוא סעיף 2.4 למגילת האום, שקובע איסור רחב ומאוד מאוד גורף על שימוש בכוח צבאי בזירה הבינלאומית. הכללים האלה לא עוסקים בכלל בשאלה איך מותר לתקוף, מה מותר ומה אסור לעשות בסיטואציה של תקיפה, אלא רק בשאלה מתי מותר להפעיל כוח צבאי. לאיסור הרחב מאוד על שימוש בכוח צבאי שקיים במגילת האום יש שני חריגים. חריג אחד הוא חריג ההגנה עצמית. חריג ההגנה עצמית מעוגן בסעיף 51 למגילת האום, הוא קובע שלמדינה יש זכות להגנה עצמית, if an armed attack occurs, במקרה של מתקפה חמושה, ואני תכף אבהיר, נדבר טיפה על החריג הזה וההיקף שלו. החריג השני שמופיע במגילת האום, לאיסור הרחב על הגנה עצמית, הוא החריג של פעולה צבאית שנעשתה ביתר של מועצת הביטחון. פרק 7 למגילת האום על סעיפיו השונים בעצם מקנה למועצת הביטחון את הסמכות להתיר, קודם כל לקבל החלטות שמחייבות את המדינות החברות, השונות החברות באום, כמו למשל הסנקציות שכולנו מכירים, וגם להתיר שימוש בכוח צבאי אם הדבר נדרש להשבה על כנם של השלום והביטחון הבינלאומיים. אז יש לנו איסור מאוד מאוד רחב שקבוע במגילת האום, ושני חריגים, חריג ההגנה עצמית וחריג של פעולה שנעשתה ביתר של מועצת הביטחון. עכשיו נשאלת השאלה, מה כולל חריג ההגנה עצמית? אנחנו שמענו פה את הטיעונים, שמענו דוקטרינת בגין, שהיא לא דוקטרינה משפטית פרסה, שמענו את דיבורים, את ההצדקות או את החשיבות, שהצדקות לפעולה, והצדקות האלה מסקות מעולם ההגנה עצמית, מתפיסת, שבעצם מבחינת העמדה הישראלית, העמדה הישראלית מצדיקה את הפעולה כפעולה של הגנה עצמית, והשאלה האם אכן הפעולה נכנסת לגדר החריג של הגנה עצמית, דורשת מאיתנו להבין מה בעצם מותר ומה אסור תחת הסעיף הזה. והתשובה היא כזו, לשון המגילה מדברת, השפה, מתירה פעולה בהגנה עצמית במקרה של מתקפה חמושה, if an armed attack occurs. יש הרבה מאוד סוגיות שמתעוררות תחת הפרשנות של הסעיף הזה, אבל אחת הסוגיות, והיא הסוגיה המרכזית שרלוונטית לשאלה שלנו, היא מתי מותר לפעול, למדינה לפעול בהגנה עצמית. זאת אומרת, ברור שמדינה שכבר הותקפה מותר לה לפעול בהגנה עצמית, אבל השאלה היא האם מדינה צריכה לשבת ולחכות שהיא תותקף כדי תותקף, כדי לפעול בהגנה עצמית, והעמדה המקובלת היא שלא. שמותר למדינה לפעול
בהגנה עצמית גם לפני שהיא מותקפת, אבל שפעולה כזו מותרת רק אל מול איום שהוא איום מיידי. זאת אומרת, התנאי להפעלת אותו חריג לאיסור על שימוש בכוח צבאי, הוא שמדובר באיום שהוא אוטוטו עומד להתממש, imminent threat, זה הביטוי שמשתמשים בו באנגלית. והתפיסה, העמדה הזאת, שהיא העמדה הדומיננטית גם היום במשפט הבינלאומי, היא עמדה שעל פיה אין זכות לפעול בהגנה עצמית אל מול איום מרוחק. גם אם האיום המרוחק הוא ממשי, גם אם האיום המרוחק הוא רציני, גם אם האיום המרוחק הוא אמיתי, החריג המשפטי לאיסור על שימוש בכוח צבאי אינו מתיר פעולה בהגנה עצמית אל מול איום שאינו איום מיידי. אם אנחנו מנתחים את הפעולה, את ההפצצה בעירה, לאור המסגרת המשפטית הזאת, המסגרת הנורמטיבית, אז אולי זה לא מפתיע שמיד אחרי הפעולה, מועצת הביטחון מקבלת את החלטה 487, שבעצם מגנה בפה אחד את הפעולה. אבל השאלה, אני חושבת, היותר מעניינת היא, האם משהו השתנה מאז? וזאת גם השאלה שאבנר ביקש ממני להתפקס עליה, והתשובה היא, עדיין לא. עכשיו, למה אני אומרת עדיין לא? השאלה הזאת של המועד שבו ניתן לפעול בהגנה עצמית, היא שאלה שקיימת כל הזמן בעולם של המשפט הבינלאומי. במהלך השנים, היו ניסיונות לא מעטים לשנות את המשפט הבינלאומי, שמגביל את הזכות להגנה עצמית או לפעול בהגנה עצמית רק אל מול איום מיידי, כך שהזכות תורחב גם למצבים נוספים. הדוגמה אולי הכי מובהקת, הכי משמעותית, לניסיונות להרחיב את הזכות להגנה עצמית, היא דוקטרינה שידועה בשם דוקטרינת בוש, שיוחסה לדוקטרינה שבעצם פותחה בצורה מפורשת על ידי הממשל של ג'ורג' בוש הבן. בניגוד לדוקטרינת בגין, דוקטרינת בוש היא כן דוקטרינה משפטית. הדוקטרינה הזאת היא דוקטרינה שהנשיא בוש בזמנו הביע אותה בכמה נאומים, ובסופו של דבר היא ממש תפסה צורה ממשית, זאת אומרת פורסמה כחלק מה-National Security Strategy of the United States בספטמבר 2002. ובדוקטרינה הזאת האמריקאים ככה שמו על השולחן טיעון, בצורה מפורשת, את הטיעון שאומר המשפט הבינלאומי לא נותן מענה מספיק טוב לאיומים הקיימים היום, ולכן הוא צריך להשתנות. הטיעון הזה והאופן שבו הטיעון הזה נוסח, אני חושבת הוא חשוב להבנה של הדיון שלנו, כי האמריקאים בדוקטרינה הזאת, בהצגה של הדברים, עשו הבחנה מאוד ברורה בין דין מצוי לדין רצוי. האמריקאים לא טענו שהמשפט הבינלאומי היום, היום אז, ב-2002, מתיר פעולה אל מול איום מרוחק. הם טענו שבמשך שנים המשפט הבינלאומי לא התיר פעולה אל מול איום מרוחק, התיר פעולה רק אל מול imminent threat, שיש הסכמה גם בקרב משפטנים בינלאומיים וגם בקרב מדינות שחריג ההגנה העצמית מתיר פעולה רק אל מול imminent threat, אבל שהפרשנות והתפיסה והעמדה של המשפט הבינלאומי שהייתה מקובלת לאורך שנים, לא מספיק טובה בעולם החדש במציאות החדשה. ולמה היא לא מספיק טובה בעולם החדש במציאות החדשה? האמריקאים אמרו יש כמה מאפיינים עיקריים. מאפיין אחד זה השינוי, העלייה של ארגוני טרור בינלאומיים, ההתחזקות של rogue states, rogue states בעברית, התרגום הרשמי ראיתי זה מדינות סוררות, אני לא בדיוק תופס את זה, אבל בסדר, rogue states, דיקטטורים שמחזיקים, שיש להם היסטוריה של פעולות קפריזיות, של אלימות, שהם לא צפויים, ושהם מחזיקים בנשק להשמדה המונית. והטענה של האמריקאים, שהאמריקאים ניסו לקדם, ככיוון שהמשפט הבינלאומי צריך להשתנות אליו, היא שהכללים הקיימים לגבי הזכות להגנה עצמית, לגבי הזכות להגנה עצמית שקובעים שאפשר לפעול רק אל מול imminent threat, לא מספיק טובים, לא נותנים כלים מספיק טובים כדי להתמודד עם הסיטואציה הזו, שהמאזני כוח הרגילים לא מספיק טובים, שלא יעבדו בסיטואציה הזו, שהרתעה שעובדת במקרים מסוימים לא תעבוד במקרים האלה, ולכן הכללים המשפטיים צריכים להשתנות. ואני מדגישה את זה,
כי אחד הדברים המעניינים, אני חושבת מבחינתי, כמי שמסתכלת על זה מנקודת מבט משפטית, היא איפה בכלל יש שיח של משפט בינלאומי, ואיפה אין שיח של משפט בינלאומי. בסוף מדינות עושות מה שהן רוצות, בסדר, עושות מה שהן עושות, בין אם הן פועלות על פי המשפט הבינלאומי, או בין אם הן מפרות את המשפט הבינלאומי. אבל מבחינתי, אני חושבת שאחד הדברים המעניינים זה מתי יש בכלל דיסקורס של משפט בינלאומי, מתי יש שיח של משפט בינלאומי, מתי מדינות אומרות, עושים מה שצריך, יש לי הצדקה מוסרית, יש לי הצדקה ביטחונית, יש לי, ואני עושה את מה שאני צריך, ולא מעניין אותי בכלל להצדיק את הדבר, לא מעניין, ההצדקות האלה מעולם המשפט הבינלאומי לא מעניינות אותי, ואני לא מנסה להצדיק את הפעולות שלי במונחים של משפט בינלאומי, ומתי המדינות מנסות בכל זאת להצדיק את המעשים שלהם, להצדיק את הפעולות שלהם, לנסח את הפעולות שלהם בתוך העולם של המשפט הבינלאומי, ולהסביר למה המעשים שהם עושות תואמות למשפט הבינלאומי. ואני חושבת שיכול להיות שאם אנחנו מדברים על הבדלים בין העולם של פעם לעולם של היום, ואנחנו לוקחים בחשבון את שאלות כמו מה אפשר לעשות ומה עובר, בסדר? איזה דברים עוברים ואיזה דברים לא עוברים, אז זה בהחלט אחד הדברים שאני חושבת שצריך לחשוב עליהם או לקחת בחשבון. עכשיו, מה קורה עם ה... יש לנו שתי דקות, אוקיי? שתי דקות. מה קורה עם העמדה הזאת של האמריקאים, והאם היא מתקבלת? התשובה היא כזו. בקצרה, התשובה היא לא. עכשיו, למה לא? זה לא בכדי שהנאום הזה של בוש ניתן ב-2002, לפני הכניסה של האמריקאים לעיראק, וכאן צריך, אני צריכה לומר, שלמרות שהאמריקאים מנסים לפתח את עיראק כ-case study, כמקרה הפרדיגמטי, שבו, הנה, יש סיבה להרחיב את הזכות להגנה עצמית, הם לא מתבססים על הדוקטרינה הזאת כשהם נכנסים לעיראק, הם מתבססים על החלטה של מועצת הביטחון, החלטה 1441 של מועצת הביטחון, כי הם בעצמם יודעים שזה לא מה שהדין אומר עכשיו, אז הם מחפשים הצדקה משפטית אחרת בשביל להיכנס לעיראק, אבל הם כן מביאים את עיראק כמקרה הפרדיגמטי למה צריך להרחיב את הזכות להגנה עצמית. כאשר האמריקאים נכנסים לעיראק ולא מוצאים שם את מה שהם מוצאים, הקייס סטאדי הזה קצת קורס. זאת אומרת, אם זאת הייתה אמורה להיות הדוגמה ללמה אי אפשר לחכות, ולמה גם איום מרוחק הוא איום אמיתי, ולמה אפשר לבסס ודאות גם אל מול איום שהוא לא איום מיידי, אז הדוגמה הזאת הופכת להיות דוגמה לא כל כך טובה, לביסוס הטענה הזאת ולביסוס הדוקטרינה הזאת, והדוקטרינה הזאת יורדת מתחת לרדאר. That being said, אני חושבת שמוסכם בקרב רוב המשפטנים הבינלאומיים שיש בעיה אמיתית, שהמבנה הקיים של מגילת האום לא נותן מענה אמיתי ומענה מספיק טוב לאיומים מהסוג הזה, והסיבה שהוא לא נותן מענה מספיק טוב זה כי הגוף המרכזי שהיה אמור לתת מענה במקרה כזה לא מתפקד כמו שהוא אמור לתפקד, וזה מועצת הביטחון. מגילת האום בעצם בנויה על מבנה שיש איסור מאוד מאוד רחב על שימוש בכוח צבאי, יש חריג מאוד מאוד צר שמאפשר שימוש בכוח צבאי בהגנה עצמית, והסיבה שהחריג הזה הוא חריג צר זה כי אמור להיות פה איזשהו מבוגר אחראי שמטפל בסיטואציה, ואז לא צריך את החריג הצער, או החריג הצער הזה אמור להיות מופעל רק עד שהמבוגר האחראי נכנס לסיטואציה ומטפל במצב, והמבוגר האחראי הזה זה מועצת הביטחון, ואז מתעוררת השאלה מה קורה כשהמודל הזה לא עובד, כשמועצת הביטחון לא עושה את התפקיד שלה, לא מתפקדת כמבוגר האחראי, לא פותרת בעצם את הבעיה. עכשיו, הבעיה על השולחן, אבל יש, זה המשפט האחרון שלי, אבנר, אבל יש גישות שונות לגבי איך נכון לפתח את המשפט הבינלאומי כדי לפתור את הבעיה. יש גישה אחת שהיא הגישה שאומרת צריך להרחיב את החריג האינדיבידואלי. החריג של ההגנה עצמית הוא החריג שמאפשר למדינות לפעול לבד. זה לא צריך להרחיב את מנעד המקרים, מנעד המצבים שבהם זה חוקי לאפשר למדינות לפעול בהגנה עצמית אל מול איומים שמכוונים אליהם, גם אם מדובר באיומים אחרים. גישה אחרת או תפיסה אחרת היא אומרת לא, צריך להרחיב את החריג הקולקטיבי. נכון שיש לנו בעיה שמועצת הביטחון, שזה מנגנון קולקטיבי להתמודדות עם איומים, לא מתפקדת כמו שהיינו רוצים שהיא תתפקד, אבל מה שצריך להחליף את המנגנון הלא מתפקד הזה, זה מנגנון קולקטיבי אחר, ולא מתן היתר יותר רחב למדינות לפעול לבד אל מול איומים שהם איומים, שהם איומים מהסוג החדש. ושתי הגישות האלה על השולחן, ואני חושבת שבוודאי מי שיושב פה בחדר הווירטואלי, יכול לנחש איזה מדינות מושכות לאיזה כיוון מבחינת הפיתוח של המשפט הבינלאומי. תודה, אבנר. אבל בגין אמר, שבאוקטובר 73 הם תקפו אותנו, ולא רק אז, ופעם לא חתמו איתם להסכם הפסקת אש, ולכן אין לו בכלל בעיה, והוא אמר את זה כעורך דין, לא רק כראש ממשלה. אני חושבת שזה, אני אומרת בעדינות, לא העמדה המקובלת לגבי המסגור של התקיפה. אוקיי,
יופי, תודה רבה תמר. לפני שאני פונה לשאלות, חגי קץ, אתה ביקשת להראות תמונה, חגי אתה איתנו? אוקיי, טוב, אז בוא נפתח את הבמה לשאלה או שתיים, כי הזמן ממש ארוך, כמעט 3 שעות, המון לכנס, אז האם יש שאלות מהקהל, אנחנו נאסוף שאלה אחת או שתיים. אני הייתי רוצה שאיציק בן ישראל יתייחס לוויכוח הקטן במרכאות שהיה לנו, למרות שהוא לא מייצג פה את המודיעין, אלא את החקר ביצועים, אבל בכל זאת הוא היה חקר במודיעין, ואין פה איש מודיעין, לגבי הסוגיה של, שאני זוכר בוודאות, שנאמר לנו שהם יגלו אותנו על מסכי המקם לפחות 15 שנה קודם, ועברי זכר משהו אחר. אתה זוכר אולי את הנקודה הזו, איציק? איתנו? כן. למיטב זיכרוני, עברי צודק. זאת אומרת, הטיסות, לכן גם הקפדנו על הגובה, כן? בגובה הזה, זה עניין לפי, זה לא משנה מקם. אני רוצה להזכיר יותר מזה. המקמים היו אמורים, היה תורנות בין כל המקמים. והיו אמורים מקמים מסוימים להיות מובילים אחרי שיהיה טריגר, כן? עכשיו, הטריגר הראשון שהתקבל באירוע עצמו, זה מצופי אוויר שהיו לגבול, לא מהמקמים. הטריגר בעיראק, אני מתכוון, כן, בחדירה לעיראק. היה מצופי אוויר. הטריגר הזה היה מאוד לא ממוקד. ולקח להם זמן בכלל להחליט שעם הטריגר הזה הם מפעילים מקמים ומחפשים. דברים האלה היו די חזויים מראש. יש תמיד הבדל בין, אתה יודע, מה אתה חושב... אני מדבר כמובן על מה שהיה בפועל. אני מדבר על מה שהמודיעין חזה... אז אני אומר, זה התחלתי להגיד. יש תמיד הבדל בין מה שאתה... זה יפה, אגב, שאתה אומר ש... אין פה איש מודיעין, אבל שכחת שהייתי רמח מחקר של לק מודיעין אוויר. זה מה שאני אומר, שאתה לא מייצג פה מודיעין, למרות שהיית איש מודיעין. כן, לא חשוב. יש הבדל בין מה שאתה מעריך שיהיה, ובין הצורה שבה אתה מציג את הסיכונים. זה כן, גם עברי יכול לספר לך, זה כן. אנחנו, למשל, כל הזמן חשבנו, אני עכשיו אומר, אנחנו זה חלקי ביצועין, לא עברי. הוא שיפגע לנו טייס, הוא מאוד נמוך. את אומרת? כן? זה לא אומר שמפקד חיל אוויר שעליו האחריות, הוא לא רוצה לטעות את הממשלה, הרי תדע, הוא אמר הרגע שהסיכוי היה 1 ל-100, מה זה אומר 1 ל-100? זה אומר שאם יש 8 מטוסים או 10 מטוסים, נגיד, שחדרו פנימה עמוק, אז זה אומר 10 מטוס, זה לא כך, זה או כן או לא, זה יכול להיות כן, זה כל החיים לעצמם, כן, כל העניין הזה, יש הבדל עצום בין מה שאתה מחשב ומעריך, ובין מה שאחר כך אתה אומר, אבל יכול להיות אירוע שיקרה ככה וככה, שזה לכם חוקנו, שכל מי שעושה את הדברים האלה. אוקיי. אותו דבר, אבל אני זוכר, אני זוכר כמו לגבי הערכה, שיש סיכוי טוב מאוד שאנחנו נתגלה בתקיפה עצמה. זאת אומרת, במשיכה, כן, קצת לפני התקיפה, במשיכה לזה, לכן גם כל מיני דברים שעשינו, לא דיברנו על זה פה, אבל הצבנו את ה... F-15 בדרך לממסרים, או לעזרה בהירות החוזר, כי חזרתם בלי דלק ובלי יכולת לזה, כל הדברים האלה הרמנו אותם אחרי התקיפה, מתוך אותה הערכה, שכל עוד קורה לא התגלו. אוקיי, חברים, אנחנו חייבים לסיים, אני רוצה להגיד כמה מילות סיכום. ביקשנו לעשות את הכנס הזה, לציין את יום השנה, 40 שנה, למבצע הזה שהוא לכל הדעות, כפי שאנחנו גם שומעים עכשיו, מבצע מבריק, מבצע מושלם, בוודאי סוג של מודל חיקוי למבצעים צבאיים כאלה ואחרים. אבל הסיבה שביקשנו לציין את האירוע הזה, זה רק בגלל להעלות על נס את פועלם של האנשים שהגיעו לפה, הנכבדים שהשתתפו, וכמובן תרמו תרומה מכרעת לא רק לביטחון ישראל, להערכתי גם להיסטוריה הצבאית בכלל, אלא להפוך את הכנס הזה לסוג של טריגר לדיון רחב, או לפחות להרהור בציבור הישראלי סביב השאלות שעומדות על הפרק היום. האם באמת אנחנו עומדים מול אתגרים דומים? האם הסיפור האיראני הוא דומה? אני חושב שקיבלנו כל מיני הערות, בוודאי אין תשובה מושלמת, אבל... מה שחשוב שסוג הזה של כנס יכול לעורר מחשבה בכיוון הזה, ואולי אפילו לעורר דיון. אז אני רוצה להודות לכולכם על הדברים שאמרתם, על הנכונות שלכם. אנחנו הקלטנו את זה, ואנחנו נעלה את זה ביוטיוב, ואני אשלח לכולם.
אבל תודה רבה לכולם על הנכונות ועל ההשתתפות. תודה ולהתראות. תודה רבה. תודה רבה. להתראות.